אנחנו בחשיפה לכלי שמי שהיה איתי בהשתלמויות ידע כמה התלהבתי וכמה דיברתי עליו. אז עכשיו מהמקור ומהמקור הידע, אז יש לנו מפגש, אני נורא נורא שמחה עליו. וזה שלך, אני... אוקיי, אז ממש שמחה להיות כאן עם מורים מישראל. אני בדרך כלל עובדת עם מורים מרחבי העולם. זה כיף ממש לעבוד גם עם ישראלים. כל מה שאני מראה היום, ותהיה כאן המון אינפורמציה, הכל מוקלט. אתם תקבלו הקלטה, אז לא צריך לנסות לזכור כלום. וחשוב לדעת שאחרי המפגש פשוט תיכנסו לג'יגזי, תתחילו לתרגל, תתחילו לשחק, ואתם תראו שככל ש, כמו כל דבר, ככל שתתנסו יותר ויותר, אתם תרוויחו והתלמידים שלכם ירוויחו. אז אני אתחיל שנייה מלהציג בעצם. קודם כל, כאן יש את הנייד שלי, את הוואטסאפ, את האימייל שלי. אם יש לכם שאלות ואתם רוצים לשאול אותי אחר כך, או במייל או בוואטסאפ, אני מאוד זמינה, אין שום בעיה. אני ענת גודמן, אני בעשר שנים האחרונות עובדת בעמותה ללא מטרות רווח שנקראת Jewish Interactive. הפלטפורמה הקודמת שהייתה לנו זו JITAP, שיכול להיות שאתם מכירים והשתמשתם, שהיא בעצם שייכת ל-TinyTAP, שאולי גם בה אתם משתמשים ומכירים, וכל מי שבוכה מה קרה, מה קרה, עדיין יש TinyTAP ועדיין אפשר להשתמש ב-TinyTAP. פיתחנו פלטפורמה חדשה, לפלטפורמה החדשה קוראים ג'יגזי, ואני יודעת שיש כל מיני שאלות שהרבה אנשים רוצים לדעת ולהבין. אני אשתדל להתייחס היום לכל השאלות, והתוכנית להיום בעצם, בשעה הראשונה אני אראה איך לחפש תוכן ולשתף תוכן מיד בכיתה, או לשתף תוכן עם תלמידים לבתים, ואיך ליצור משחקים בעצם עם מחולל משחקים מהיר בכמה קליקים מהירים. את זה אנחנו נעשה בשעה הראשונה. בשעה השנייה אני אראה דברים קצת יותר מתקדמים, שזה לא המחולל המשחקים המהיר, זה מחולל משחקים פתוח, שאתם יכולים לשאול שאלות ולתת פידבק על התשובות הטובות ועל התשובות הלא נכונות, ואיך אפשר לעשות פעילות של מיון, איך אפשר להוסיף משאבים למשחק שאתם יוצרים, ועוד כמובן אם יש לכם שאלות אני אשמח לענות עליהם גם כן, אבל זה קצת יותר מתקדם. אוקיי, אז כל מיני שאלות שאנשים שואלים אותנו, האם ג'יגזי זה אפליקציה, למי זה מיועד, למה קוראים לג'יגזי, איך אני אמצא משחק שבניתי ב-JITAP, איך אני אמצא אותו בג'יגזי, מה יש בג'יגזי והאם זה עולה כסף, איך משתפים תוכן עם תלמידים, האם התלמידים צריכים חשבון אישי והאם חייבים וי-פיי. אם יש לכם שאלות נוספות, תשימו בצ'אט ואנחנו אחר כך נסתכל, והיום אני אענה על כל השאלות האלה. אז קודם כל, ג'יגזי זה לא אפליקציה, בניגוד ל-TinyTAP ובניגוד ל-JITAP. ג'יגזי היא מבוססת ווב, זאת אומרת מכל דפדפן אתם יכולים להשתמש בג'יגזי, ממחשב רגיל, לבנות את המשחק ממחשב רגיל, דפדפן כרום או הדפדפן המועדף, פשוט להיכנס לדפדפן, אם יש לכם אייפדים אז באייפדים להיכנס לדפדפן של כרום, ואו לבנות, לשחק את המשחקים אפשר בכל דיווייס, זה לא משנה, זה יכול להיות בטלפון או במחשב או באייפד. הפלטפורמה מיועדת למורים, זו לא פלטפורמה לתלמידים. אנחנו בעצם רצינו לתת כלי מעולה למורים, בהסתמך על הניסיון הרב מאוד שיש לנו עם עבודה עם מורים בכל העולם. אנחנו כולנו אנשי חינוך, אני הייתי מדריכה ארצית במשרד החינוך הרבה שנים, בשילוב טכנולוגיות, ובעצם כל הכלים שמורים רצו וחלמו עליהם, אנחנו לאט לאט מביאים אותם לתוך ג'יגזי, וראינו מה הדברים שלא עבדו טוב ב-JITAP, ומה הדברים שהיו חסרים, ומה מעולה ב-WordWall, ומה מעולה בג'יניאלי, ומה קל לעשות, וניסינו להביא מעין פלטפורמה שלא,
שיש בה דברים שאין בפלטפורמות אחרות, אבל היא לא במקום, כן? כל הדברים האחרים הם טובים ומעולים ותמשיכו להשתמש, זה לא במקום. אני היום אראה לכם מה מיוחד אצלנו. למצוא משחק שיצרתי ב-GITAP, אני תכף אראה לכם, זה מאוד קל, תקלידו את השם שלכם, השם שיצרתם בו את המשחק ב-GITAP, תקלידו אותו בחיפוש בג'יגזי, תכף נפתח את ג'יגזי, ויעלו כל המשחקים שלכם. מה יש בג'יגזי? אז יש לנו את כל המשחקים האינטראקטיביים שהיו ב-GITAP, הם קיימים על ג'יגזי. כמובן משחקים אינטראקטיביים נוספים, אבל בנוסף יש גם משאבים, זאת אומרת אפשר להעלות כל דף PDF או ספר דיגיטלי או קורס בעצם, אפשר להעלות כל מיני דברים שלא היה לנו את זה לפני זה ב-GITAP. האם זה עולה כסף? אז כרגע הכל פתוח וחינם ולא עולה שום דבר. בהמשך כן יהיה לנו, תמיד תהיה גרסה חינמית. בהמשך יהיה לנו מינויים לבתי ספר, או מינויים למורים באופן אישי, ותוכלו כמובן לבחור אם אתם רוצים או לא רוצים, כמו שיש בפלטפורמות אחרות. להזכיר שאנחנו עמותה ללא מטרות רווח, וכל מה שאנחנו מקבלים נכנס חזרה לטובת המורים. איך משתפים תוכן? אני אראה לכם עכשיו. האם התלמידים צריכים חשבון אישי? לא. אתם משתפים את התוכן עם התלמידים בצורה מדהימה, הרבה יותר טובה ממה שהיה ב-GITAP, כי הם לא רואים בלגן בעיניים, הם רואים רק את התוכן שאתם משתפים איתם, ואתם נותנים להם או קוד או URL, בעצם כתובת שהם לוחצים עליה. תכף אני אראה איך עושים את זה. האם חייבים וי-פיי? כן, חייבים וי-פיי, אני יודעת שזה בעיה בהרבה בתי ספר, אבל אי אפשר להשתמש בג'יגזי בלי אינטרנט כרגע. אז אוקיי, אז בואו נראה בעצם איך אני נכנסת לג'יגזי. אתם רואים שאני פה בעצם בדפדפן שלי, אני מקלידה ג'יגזי, זה jigzi.org, ואני מגיעה לפלטפורמה, זה דף הבית של הפלטפורמה. ולמה קוראים לה ג'יגזי בעצם? כי יש עליה הרבה מאוד ג'יגז. ומה זה ג'יג? ג'יג זה משחק אינטראקטיבי, פעילות אינטראקטיבית, אבל זה לא באמת משחק. כשאומרים לילדים משחק, אז הם מצפים למיינקראפט ומשחקים שהם יותר מגניבים ממשחקים שמוצאים כאן על פלטפורמה חינוכית, והם הרבה פעמים מתאכזבים, והחלטנו לתת למשחק שם שהוא יוצא דופן, שהוא לא באמת אמיתי, וזה ראשי תיבות של Jewish Interactive Game. ובגלל שיש על הפלטפורמה הרבה ג'יגז, החלטנו לקרוא לה ג'יגזי, ומכאן השם שלה. אז שמגיעים בעצם לדף הבית, אני עכשיו בדף הבית של ג'יגזי, אתם רואים פה jigzi.org, יש לי כאן את התפריט למעלה, home, content, שזה מה שהיה הנטפליקס של כל המשחקים הקיימים. לא רצינו שתיכנסו ישר לנטפליקס הזה, כי הרבה מורים הלכו שם לאיבוד. אז הדף הזה מאוד נקי ויש כאן חיפוש. פשוט אפשר לחפש את מה שאתם רוצים, אתם יכולים להקליד בעברית כמובן, לא יודעת מה, יום עצמאות, ישראל, אנגלית, מתמטיקה, כל מיני דברים, ונניח הקלדתי ישראל, והוא אומר לי, מצאתי 137 ג'יגז, זאת אומרת משחקים דיגיטליים, 4 משאבים, resources, ו-18 פלייליסטים, קורסים של ישראל. אם אני אגלול טיפה למטה, אני יכולה לראות איך נראים בעצם הג'יגז שהוא מצא. הרבה מהם הם הגיעו מ-GITAP. חלק מהם נוצרו כבר ונבנו על ג'יגזי. אתם יכולים לראות את ההבדל למי שזה רלוונטי, למשל משחק שנוצר בג'יגזי, אז אתם רואים שהוא טיפה יותר רחב, ומשחק שנוצר ב-GITAP, המשחקים הישנים הם נראים קצת אחרת. בעתיד אני מניחה שכל המשחקים כבר, רוב המשחקים יהיו על ג'יגזי, כי ממש קל ליצור משחקים על ג'יגזי, ובאמת כל אחד יכול לא להיות טכנולוגי בכלל, ולהצליח ליצור משחק בכמה דקות, היום אנחנו נלמד את זה. אז הוא מצא פה 137 ג'יגז, 4 משאבים, בואו נראה איך נראה משאב, אני לוחצת על זה פה, זה יוריד אותי ישר,
ויש לי כאן למשל ספר דיגיטלי, אם אני אלחץ view, זה יפתח לי את זה ואני יכולה להדפיס. כל אחד יכול ליצור משאב ולהעלות אותו, זה יכול להיות דף צביעה, דף, כל דף שאתם רוצים בעצם ולשתף אותו, עם, או קישור לאתר, זה יכול להיות גם קישור לאתר. וכאן מתחת יש כל מיני פלייליסטים. למשל, פלייליסט של, פה יש לי 10 units, 10 יחידות של, בנושא של ישראל, 4 יחידות, 90 ודמויות וכולי. עכשיו, אני יכולה גם לסנן את הכל, שאני עכשיו רוצה על ישראל ושאני רוצה שהכל יהיה בעברית. אז אני אבחר פה Hebrew, ותראו, מ-137, אני מניחה שהמספר מאוד ירד, יש לי 33 ג'יגס שהם בעברית, עברית בעברית, שאתם יכולים להסתכל עליהם. אז מה עשיתי בעצם? נכנסתי לדף הבית וחיפשתי פה מה שאני רוצה, פה אני יכולה לסנן לפי שפה, פה אני יכולה לסנן לפי גיל וכולי. אני רק אציין, אתם רואים שאני כבר לוגד אין, הוא אומר לי שלום ענת, בפעם הראשונה אתם תצטרכו לעשות סיין אפ. האמת שלא חייבים, אתם לא חייבים לעשות סיין אפ, רק אחרי שאם אתם רוצים ליצור אתם כן חייבים. הסיין אפ הוא כמובן בחינם, והכי קל לעשות סיין אפ, הוא יציע לכם באמצעות ג'ימייל, זה הכי קל, באמצעות גוגל, מציעה לכם לעשות את זה ככה, ואז אתם לא צריכים לזכור סיסמה ולא שום דבר. אוקיי, אז אחרי שהלכתי, אחרי שחיפשתי נניח משהו שאני רוצה, אני מקבלת את כל המשחקים, אם פה למעלה אני לוחצת על קונטנט, אז אני מקבלת את הנטפליקס, אני מקבלת, סליחה? אני מקבלת את הנטפליקס הרגיל של, של כל המשחקים שיש בג'יגזי, ואתם יכולים, יש לי פה top rated או all. יש לי פה 2059 ג'יגז, אני אעשה all ages, search וכולי. אם אני אעשה all, אז יש לי פה 19,686, אבל זה כולל משחקים שהם... שאולי יצרו אותם והם לא מי יודע מה איכותיים וכולי, המשחקים שהם top rated זה משחקים שדי אפשר לומר שהם יתאימו ליותר אנשים, ומומלץ כמובן להסתכל על המשחקים שהם, שאנחנו מגישים לכם ולא ללחוץ על עול, אבל אתם יכולים להסתכל. הכי נוח זה פשוט לחפש את מה שאתם רוצים, אתם מחפשים עברית, אתם מחפשים לא יודעת מה, מתמטיקה או נושאים אחרים. רוב התוכן הקיים על ג'יגזי הוא בנושא של ישראל, עברית וחגים. זה רוב התוכן הקיים, אבל חינוך מיוחד מעניין אותי, בואו רגע נחפש, נראה מה יעלה לנו. חינוך מיוחד. לא, זה רק אם מישהו... פני, זה שלי. רק שלך. זה שלי, אבל יש... בואו נסתכל על המשחק, בואו נסתכל על המשחק, אבל רגע, אני אעשה רגע all, יש יותר. יש יותר אם אני עושה all. בואו נסתכל רגע על המשחק של פני. חיפשתי משהו, ועלו לי הג'יג זה אלה. זה דומה לטייני טאפ, לא? מאוד דומה. בקטע הזה בינתיים מאוד דומה. איפה זה מתחיל להיות שונה? קודם כל בטייני טאפ או ב-GI טאפ לא היה את עניין המשאבים, שזה משהו שיש כאן, את ה-resources. אבל עכשיו נניח שאני רוצה או לשחק את המשחק הזה או לשתף את המשחק הזה. אם אני עוברת עם האכבר על המשחק עצמו, הוא מתהפך, ואני רואה בעצם, אני רואה שאוקיי, אם אני רוצה לראות את התיאור שפני רשמה, אני רואה מי המחבר של המשחק הזה, פני יצחק, מה שם המשחק וכולי, וכאן למטה יש לי פליי, יש לי אפשרות לעשות לייק למשחק, תהיו נחמדים אם אתם אוהבים את המשחק אז תעשו לייק, ויש לי אפשרות לשתף. אז בואו נראה איך נראה השיתוף, אני לוחצת פה על שייר, ויש לי את כל אפשרויות השיתוף האלה. אם אני משתפת עכשיו עם מורה אחרת, אני אומרת לה, תקשיבי, זה משחק מצוין, פני הכינה, את יכולה להשתמש אצלך בבית הספר,
אז אני אעתיק פה את הג'יג לינק, פשוט לוחצת קופי ג'יג לינק, ושולחת את זה איך שאני רוצה, בוואטסאפ, במייל, לא יודעת מה, המורה תפתח וזה נראה ככה. המשחק נפתח לה ככה, כדי להתחיל את המשחק היא תלחץ פה על פליי. בואו לשחק משחקים של פורים. אוקיי, הנה פאני תלמידה נהדרת, ותראו היא בנתה את המשחק הזה מימין לשמאל, שזה משהו שאין בשום פלטפורמה אחרת, תוצר שהוא מימין לשמאל, שאנחנו מלמדים עברית או דברים בעברית, האופציה של ימין לשמאל מאוד מיוחדת ויש לנו אותה בג'יגזי. אז אני לוחצת פה, אני מתקדמת הלאה. משחק הזיכרון. יש לי כאן משחק זיכרון שהיא הכינה. דומות. טוב, זה יהיה קשה. אגב, אני תכף אראה לכם שאתם בונים משחק זיכרון, אתם יכולים להחליט כמה כרטיסיות הילד יראה. כי יכול להיות שזה קצת קשה להכלה לילדים ברמה מסוימת, ואתם רוצים פחות כרטיסיות על המסך, יותר כרטיסיות על המסך, על כל כרטיסייה כמובן שומעים את האודיו וכולי. מה מיוחד בשיתוף הזה שעשינו, שיתוף עם מורה אחרת, זה לא שיתוף עם תלמיד. אתם רואים שהמשחק קודם כל הוא נפתח לי על המסך כולו, אבל יש לי פה את העיניים של הג'יג שלי, את העיניים של המפלצת. אם אני לוחצת על העיניים, אז נפתח לי פאנל שמאלי, ואני רואה את כל השקופיות שפני הכינה במשחק שלה. אני יכולה ללכת ישר לשקופית אחרת, להסתכל ככה במהירות, להחליט מתאים לי, לא מתאים לי. נניח שהמשחק הזה מתאים לי, אני אסתכל פה. אוקיי, ככה אני יכולה צ'יק צ'ק להסתכל, אני רואה שאין פה הוראה קולית. ככה אני יכולה צ'יק צ'ק להסתכל על המשחק. נניח שהמשחק הוא טוב, אני רוצה עכשיו להשתמש בו, לשלוח אותו לתלמידים הביתה, או לשלוח אותו כמשימה לבית. אם אני משתמשת בו בכיתה, אני יכולה להשתמש בו ככה, כמו שהוא. אני כמובן אסגור את הפאנל השמאלי, ואני אשחק עם התלמידים. אבל אם אני רוצה לשתף אותו עם תלמידים, שהם יראו רק את המשחק, שהם לא יצטרכו לעשות לא סיינאפ, לא לוג אין, לא שום כלום, פשוט יראו את המשחק, ילחצו וישחקו, אז השאר שאני אבחר זה לא copy jig link, מה שעשינו מקודם, אלא share with students. כמובן שאם יש לכם Google Classroom או Microsoft Teams, אתם תבחרו באופציה הזו. אבל אם אין לכם, אתם תבחרו share with students, ואני לוחצת פה click to create a code, הוא נותן לי את הקוד הזה, או את ה-URL הזה, בסדר? אני מעתיקה את ה-URL הזה, ועכשיו אתם שולחים את זה לתלמידים, והתלמיד, ברגע שהוא לוחץ על הקישור הזה, המשחק נפתח לו על כל המסך. אין לו פה את העיניים של הג'יג משמאל, הוא לא יכול לפתוח ולראות את כל השקופיות, הוא יכול רק לשחק את המשחק. בואו נשחק. מההתחלה עד הסוף. וזהו, הוא ילחץ עכשיו פה על ג'יגזי, לא יקרה כלום. סוגרים את המשחק, אין פה כלום, יש פה רק את הקוד שהוא יכול להכניס ולשחק שוב. הוא לוחץ על ג'יגזי, על השם, הוא לא מגיע לפלטפורמה. הוא פשוט מקבל את התוצר שאתם רציתם לשתף איתו וזהו, וזה הבדל עצום מכל בעצם הפלטפורמות האחרות, שאתם משתפים עם תלמידים, אחר כך הם יכולים להיכנס למשחקים אחרים, ללכת לפלטפורמה, להתחיל שם להתעסק עם דברים שאולי לא קשורים, לא מתאימים, אתם לא רוצים שהם יראו אותם, או שזה ישיח את דעתם. כאן אתם יכולים לשתף ממש את המשחק בצורה מאוד נקייה, על ידי URL פשוט, או על ידי הקוד שהם מכניסים אותו כשנגמר המשחק, וזהו. מה שהם יכולים לעשות זה לשחק את המשחק, ואז או לשחק אותו שוב, או לסגור את הטאב. זה הכל. אז ככה אנחנו משתפים משחקים, אני אסגור רגע את שני אלה. וכמובן שאם אתם רוצים לשתף את המשחק דרך גוגל קלאסרום, אתם תלחצו כאן, זה יפתח לכם את הגוגל קלאסרום שלכם, שתצטרכו לעשות כמובן לוג אין, או מייקרוסופט טימס, או להטמיע את הג'יג הזה, אבל זה למי שיש אתר בית ספרי, והוא רוצה להטמיע שם את הג'יג ישירות. הדבר השימושי... אפשר גם באתר גוגל. ברור.
הדבר הכי שימושי בעצם זה או להעתיק את הלינק של הג'יג, או לעשות שיתוף עם תלמידים, והשיתוף עם תלמידים מאפשר לכם לשלוח את זה לכל התלמידים או למשפחות, ולא מחייב את המשפחות או את התלמידים לא לסיין אפ, לא ללוגין, לשום דבר. אז זה לגבי שיתוף של משחק. אני רוצה לשאול שאלה לפני ההמשך, בבקשה. כן. האם ניתן ליצור שם משתמש וסיסמה יחיד, כדי שבעצם כל בית הספר, כל המורים בבית הספר, ישתמשו באותו קוד וסיסמה, ואז ליצור מאגר בעצם בית ספרי של משחקים? האם ניתן לעשות דבר כזה? ניתן להשתמש במספר מחשבים בו זמנית, במקביל? כעיקרון כן, אבל אנחנו חשבנו על הדבר הזה, יש לנו בג'יגזי משהו שנקרא קומיוניטי, ובקומיוניטי יש מעגלים, אז נניח יכול להיות מעגל של בית הספר, והמעגל הזה, המעגל בעצם יכלול את כל מי שחבר במעגל הזה, נניח המורים מבית הספר, ואת כל הג'יגס שלהם. אז יש את זה בצורה הזו שאפשר לעשות, ויש את זה בצורה שאת אומרת, שמה שעשוי לקרות, בעצם מה שאת אומרת זה חוסך, נניח בהמשך שיהיו מינויים, אז לא יהיה צורך לעשות מינוי, או לעשות נניח רק מינוי אחד, וכולם משתמשים בו, אני מניחה שהרבה אנשים יעשו את זה, אבל אפשר לדרוס ככה אחד את השני, כי כשאת נכנסת, את נכנסת עם הג'ימייל שלך, אלא אם כן באמת את יוצרת שם משתמש ייחודי לבית ספר, אבל כשאת הולכת נניח כדי ליצור משחק, ייווצרו לך שם המון משחקים, גם כאלה שאת יוצרת וגם כאלה שמורים אחרים יוצרים. וזה היתרון במקומות שהטכנולוגיה בהם יחסית, בבתי ספר שהטכנולוגיה בהם יחסית חלשה, ורוצים שכן היא תשתפר, אז זה גם אז יכול אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות את זה, כן. יש אני חושבת שהטכנולוגיה היום מתקדמת יותר מהיכולת של האנשים בפועל להכיל את הטכנולוגיה. אבל לצערנו לא בכל בית ספר. אני רוצה לומר עוד משהו, כי את אמרת עכשיו משהו חשוב, והמטרה שלנו בג'יגזי היא לא הייתה להמם בהי את המורים עם איזו טכנולוגיה סופר מטורפת שעושה מיליון דברים. דווקא היא מאוד מותאמת. אני התנסיתי בהשתלמות אצל פני, היא מאוד מותאמת ומאוד נהניתי בלמידה. אנחנו רצינו לעשות משהו שגם מורים באמת, שקשה להם עם טכנולוגיה, שהם לא... ויש הרבה כאלה, יש הרבה מורים שהברון לא נוסע להם טוב, ואם הממשק הזה הוא נוח וכליל, אז המטרה שלי כרכזת תקשוב בית ספרית, המטרה שלי היא כן ליצור את המאגר הזה. איזה מדברת? שלום שלום, פני מדברת לירוז קוסקס. איזה בית ספר? מבית ספר צליל מיתר בראשון לציון. אוקיי. נעים מאוד. קודם כל, אם יש פה רכזות תקשוב בקהל, ראיתם את המייל שלי ואת הטלפון, אתם יכולים להיות איתי בקשר אחר כך, ואני אשמח לעלות איתכם לזום, ולענות על עוד כל מיני דברים שיכול להיות שיעלו, או להדריך אתכם איך להדריך הלאה את המורים. מעולה, מעולה, תודה. אני אעביר לכם חומרים, מה שאתם רוצים. אז המטרה שלנו, כמו שאמרתי, הייתה לא להמם את המורים עם טכנולוגיה מטורפת וכל מיני דברים, אלא לתת כלי פשוט, שבאמת גם מורים שאין להם שום רקע יכולים עכשיו ליצור משחק בקלות, ובואו נראה למה אני מתכוונת. אז כדי ליצור משחק, אני לוחצת על Create. לחצתי על Create, ויש לי אפשרות, בשעה השנייה אני אראה את הדברים האחרים. אבל אפשר ליצור פה גם פלייליסט, זאת אומרת שרשרת של משחקים, גם להוסיף משאב, שזה יכול להיות ספר דיגיטלי, זה יכול להיות אפילו סתם שער עם האתר שלכם, או עם אתר של הפסגה, או כל מיני דברים, וזה יכול להיות ג'יג, משחק פשוט. אז כדי ליצור משחק פשוט, אני לוחצת כאן על Create a Jig. לחצתי על Create a Jig ונפתח לי פה פאנל שמאלי עם הגוף של הג'יג והפעילויות שאפשר ליצור בתוך ג'יגזי. מספר הפעילויות כרגע הוא מה שנתון לכם כאן, וזה משהו שילך ויגדל, ככל שאנחנו מתפתחים.
יש כבר כמה דברים שהם על הפרק מדהימים. אבל נניח שאנחנו באמת לא רוצים עכשיו תררם גדול, רוצים ליצור משחק ממש פשוט, ממש בקלות, תראו שיש לי כאן ארבע פעילויות שיש מתחתם את השרביט קסמים הזה. מה זה אומר? שאם אני יוצרת אפילו אחת מהן, את כל השאר זה עושה לי אוטומטית משהו בסגנון של וורד וול, נכון? אתם מכינים פעילות אחת, ואז יש לכם כל מיני ורסיות שאתם יכולים לשחק את המשחק הזה, אבל יש כאן יתרונות שאין בשום מקום אחר של להוסיף אודיו על כל פריט שיש על המשחק. על כל פריט אתם יכולים להוסיף אודיו, ויתרון עצום נוסף זה שיש כאן אלפי סטיקרים ותמונות שמותר לכם להשתמש בהם, ואתם לא צריכים זכויות יוצרים. אז גם הסטיקרים והתמונות, גם הימין לשמאל, גם האפשרות לתת אודיו לכל פריט, הם... עוד דבר שאין, ופה היה, וזה אחת הדברים פחות למוגבלות שכלית, אבל גם, אבל הרבה מאוד לגננות והרבה מאוד לחינוך המיוחד, וזה העניין של הניקוד שמוטמע בפנים, שזה משנה תפיסה, ברגע שהניקוד נכנס לתוך המחולל עצמו. יש פה ניקוד, כן, ויש פה גם מקלדת, בישראל אתם לא צריכים, כי יש לכם מקלדת עברית למזלכם במחשבים שלכם, אבל מורים שעובדים בעולם לא תמיד יש להם מקלדת עברית, אז יש פה גם מקלדת. אוקיי, אז בואו נראה, אני אתחיל ממאצ'ין, משחק התאמה, ואז נראה איך הוא הופך להיות משחקים אחרים. אז איך אני בונה בעצם משחק התאמה? אני גוררת את הפעילות הזאת, אם אני אלחץ על זה, תראו, הוא אומר, תגררי אותי. אני גוררת את הפעילות לכאן, drag activity here. אני אגיד לכם בסוגריים שכאן, אם אני רוצה לעשות שער למשחק שלי, אז אני אגרור את השער כאן לשער, אתם רואים שזה צהוב בעיר וזה צהוב בעיר, ואני אגרור את השער ואכין שער, אבל אתם לא חייבים להכין שער למשחק שלכם, זה אופציה בלבד, ואם לא תעשו כלום, השער יהיה הפעילות הראשונה של המשחק שלכם. אז בואו נגרור רגע את המאצ'ין לתוך הג'יג. אתם רואים שהפאנל השמאלי נסגר לי, והוא אומר לי, אוקיי, איזה סוג של משחק התאמה את רוצה? מילה ומילה, מילה ותמונה, משהו שמתחיל באות, חידות, הפכים, יש כל מיני סוגים של משחקי התאמה, ויש כאן הצעות שהן גם פדגוגיות. גם פדגוגיות שהמורה יחשוב, רגע, מה אני רוצה לעשות במשחק התאמה? או שיעלו לו רעיונות, זה נחמד, אפשר לעשות עכשיו גם טריוויה ישראל, לכבוד יום העצמאות, עם האפשרות הזאת של חידות. אז יש פה כל מיני רעיונות. אני אראה לכם את הדבר הכי שימושי בעצם, שזה מילים ותמונות. ואם יהיה לנו זמן, אני אראה לכם אחר כך תמונה ותמונה, שאני אשתמש בתמונה אחת בתור אודיו בלבד. זאת אומרת, יהיה לנו התאמה בין שמע לתמונה. בסדר? אז עכשיו בואו, אני בוחרת words and images, מילה ותמונה, ויש לי פה כמה שלבים שאני צריכה לעשות. אני בשלב הראשון של תוכן. בתוכן שלי יש מילים, כי בחרתי מילים ותמונות, יש תמונות, ואופציה להוסיף גם אודיו, שזה כמובן עם ילדים קטנים או ילדים שלומדים שפה, זה מאוד מאוד חשוב הדבר הזה. אז בואו נעשה סתם משהו ליום עצמאות נניח, אני בוחרת פה פלאפל על האש, חומוס, דגל, זיקוקים. אגב, מה שפני אמרה, אתם רואים שיש לי כאן ברגע, כל פעם שיש לי טקסט, אז יש לי פה את שלושת הדברים האלה. אם אתם רוצים ניקוד, אז יש לי פה את דיקטה, למרות שאפשר, פני, אני אגיד לך בסוגריים, בכל פלטפורמה לפתוח טאב נוסף עם דיקטה, שזה נקדן חינמי, מעולה, ולהשתמש בו. אז נניח שאני רוצה עכשיו, לא יודעת מה, חומוס, אני אתיק את המילה חומוס, בדיקטה אני רושמת חומוס, זה מנקד לי את זה אוטומטית, אוקיי? ואני אשים פה את המילה. עכשיו המילה מנוקדת.
זיקוקים אותו דבר, פלאפל, מה עוד אנחנו יכולים לשים לנו? אבטיח. רגע. אי אפשר למרקר את הכל ולרשום את הכל ביחד? אי אפשר. אי אפשר למרקר את הכל ולשים את הכל ביחד. כן, אנחנו נעשה את זה שיהיה אפשר למרקר את הכל ולשים את הכל ביחד. אני, אבל אגיד שוב שפעם אחת עובדים, פעם אחת אני מכניסה את התוכן, ואחר כך המשחק הזה הוא הופך להיות כמה משחקים שונים. אז הכנסתי פה בעצם את כל המילים האלה. אם אני רוצה עכשיו לעבור, סיימתי, ואני רוצה לעבור כדי להכניס תמונות, אני לוחצת פה למטה על generate. אז הנה המילים שלי, הם כבר על הכרטיסיות, ופה אני פשוט יכולה לחפש את התמונות שלי. אז שגם לא, אין את זה בטייני טאפ ולא ב-J טאפ, חיפוש בתוך התמונות, אני אחפש חומוס, רגע, הסרגל של הזום עולה לי כמובן, ואני גוררת את התמונה לכרטיסייה של החומוס, בסדר? מחפשת פלאפל, וגוררת את הפלאפל, הכרטיסייה של הפלאפל, הלאה, יש כבר, יש לי פה, גוררת את זה, דגל, דגל ישראל, יש לי פה כל מיני, איזה נבחר. הכלי הזה פשוט מדהים. אני רוצה דגל שלא רשום עליו כלום. הנה, אני אקח את הדגל הזה. זיקוקים. ואחרון יהיה לי... הנה, ניתן זה... לעלות תמונות מהמחשב? את רואה פה שרשום upload? כן, אני רואה, כן. מעולה. את רואה פה שרשום, את רואה פה שרשום web? כן. מה שאת רוצה יכול להיכנס למשחק שלך. אני רק אגיד שאם את מעלה מהweb, אז את חייבת, את חייבת להיות מודעת לזכויות יוצרים. ואצלנו יש אלפי תמונות שקשורות כאמור לשפה, לישראל, ולכל החגים, כל מה שקשור לחגים בישראל קיים בתוך ג'יגזי, שאת יכולה להשתמש בלי שום בעיה של זכויות יוצרים. גם מבחינת זכויות יוצרים, ברגע שמשתמשים לצורכי למידה והוראה, אז יש את חוק שימוש הוגן. כן. לא, ממש לא, ואנחנו לא ניכנס לזה לדיון, אבל לא. תמונה שהיא לא מאושרת לשימוש, היא לא מאושרת לשימוש, ואנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה לא אמירה נכונה. אני רק, נכון מאוד מה שאת אומרת, אני אגיד שהחיפוש שלנו בווב הוא מכוון לתמונות שהן מותרות לשימוש, אבל שוב, זה משהו שצריך לקחת אחריות עליו. עכשיו אודיו, אני עוברת לאודיו בעצם, לטאב השלישי והאחרון שלי בתוכן, כדי להקליט על כל פריט, אני פשוט מסמנת אותו, אתם רואים שהוא נהיה עם מסגרת כחולה, ואני עושה פה, לוחצת על ההקלטה, מקליטה את המילה ולוחצת סטופ, פלאפל, ולוחצת סטופ. עכשיו אני יכולה לעשות את זה בעצם, אם אני רוצה, אתם רואים שיש לי פה עכשיו את הסמל הקטן הזה של... של רמקול, אני יכולה לעשות, ללחוץ על חומוס ועל האיור ביחד, וזה יקליט לי על שתי הכרטיסיות ביחד. אם אני לא רוצה רק מה שמסומן, אני אקליט עליו. חומוס. וכולי, אז אני צ'יק צ'אק אקליט כדי להראות לכם הדגמה של המשחק הראשון. דגל. אתם כמובן יכולים להקליט ילדים, אם ילדים לומדים שפה וכולי. זיקוקים. מה שעוד אפשר לעשות, גם פה יש upload the file. אתם, אם יש לכם הקלטות מקצועיות, אתם יכולים להשתמש בהם. אבטיח. והאחרון שלנו... על האש. עכשיו שימו לב שאני נותנת לכם דוגמה עם שש כרטיסיות, אני אבחר כמה כרטיסיות אני רוצה, אני לא חייבת שש, אבל אתם יכולים להכניס פה עוד כמה שאתם רוצים. Add pair, זה יוסיף לכם עוד זוג ועוד זוג ועוד זוג.
זהו, בעצם סיימתי עם התוכן שלי, נכון, הכנסתי את המילים, הכנסתי את התמונות והקלטתי אודיו. האודיו כמובן הוא אופציה, לא חייבים. עכשיו אני הולכת לעיצוב. יש לי פה עיצוב אוטומטי. מה זה אומר? שאם אני עכשיו אבחר נניח את העיצוב הזה, אז תראו מה קורה לפונט, הפונט משתנה. אם אני לוקחת את העיצוב הזה, אז יש לי פה אותיות כתב, שזה גם משהו שהוא מיוחד לג'יגזי. יש לי עיצוב שהוא מתאים לכל אחד מהחגים שלנו, ליום, ליום העצמאות, אתם יכולים למצוא פה עיצובים לישראל, לירושלים, שבועות, פסח, פרחים, אביב, עונות השנה, טיולים, קיץ וכולי וכולי, קמפין, ולנטיין, הפי בירתדיי, איכות הסביבה, המון המון עיצובים שאתם יכולים להשתמש בהם, ספורט וכולי. אני עכשיו סתם אקח דוגמה, את נניח את העיצוב הזה. כל עיצוב הוא משנה לי את הפונט, ומשנה לי מה יש על הכרטיסייה מאחורה. אז אתם יכולים לבחור מה שאתם רוצים, ואתם לא חייבים להשתמש בעיצוב כמו שהוא. אתם יכולים ללחוץ פה על Change Background, ולבחור, לחפש פה עכשיו רקע אחר, וזה יהיה הרקע שלכם. יכול להיות רקע, לא יודעת, שאתם צילמתם. כמובן, upload, או לחפש אצלנו, או רק צבע. אז יש לכם באמת את כל האופציות לעצב את המשחק שלכם, איך שאתם רוצים. סיימתי עם זה. בעצם המשחק שלי מוכן, אבל כדאי לי לתת כמה הגדרות, אני לא חייבת. השלב הזה של הגדרות הוא באמת אופציה, ובהגדרות אתם יכולים להחליט כמה כרטיסיות יהיה במשחק שלכם. אז הדיפולט, האוטומט, הוא 3 כרטיסיות, אבל אני יכולה לבחור עכשיו שאני רוצה 6 כרטיסיות, או שאני רוצה 2 כרטיסיות, כי זה ילדים באמת שקשה להם יותר. אז אתם יכולים להחליט כמה כרטיסיות אתם רוצים על המשחק שלכם. כמובן שאם אתם רוצים שהמילים למטה והתמונות למעלה, אתם מחליפים פה, card position, זה מחליף לכם, כי זוכרים שהקלטנו על המילים, אז גם ילדים שלא קוראים יכולים לשמוע ולגרור את המילה למקום. דבר נוסף שאתם יכולים לבחור זה כמה פעמים הילדים ישחקו את זה. כל פעם הרי שהם ייכנסו למשחק זה יהיה רנדומלי, זה ישתנה להם המסך. אז האם אתם רוצים שהם ישחקו מסך אחד וזהו, או לחזור על המשחק הזה פעמיים או 3, אתם יכולים להחליט, אתם משנים את זה כאן, וזהו בעצם. כמובן, time limit אם אתם רוצים. פה ב-instructions אתם יכולים לתת הוראה. ההוראה יכולה להיות כתובה או הוראה קולית. למשל, התאימו בין המילים לתמונות. או גררו את המילה לתמונה המתאימה. בעצם איזה הוראה שאתם רוצים, אם אני רוצה למחוק, גררו את המילים לתמונות המתאימות. אני יכולה תמיד למחוק, תמיד לחזור אחורה, תמיד, כל הזמן יש לי פה את ה-1, 2, 3, 4, כל פעם לחזור אחורה ולשנות ולערוך ולעשות מה שאני רוצה. ואני יכולה לתת פידבק, מה הם שומעים בסוף שמסיימים הכל, שוב, פידבק, כתוב או פידבק קולי, כל הכבוד. או הצלחתם להתאים, או יום עצמאות שמח, או מה שזה לא יהיה. זהו, סיימתי את המשחק שלי, האחרון זה 4, זה preview, אני אלחץ פה על preview, אתם רואים שהוא רושם יד ב-preview mode. גרירו את המילים לתמונות המתאימות. עכשיו אני אתחיל לשחק. זיקוקים. אם אני שם את זה במקום הלא נכון, זה כמובן אני מיד מבינה שטעיתי. זיקוקים. דגל. אבטיח. אגב, גם אם אני רק אלחץ, בלי לגרור, אני אשמע. זאת אומרת, הילדים יכולים ללחוץ, לשמוע, ואז לדעת לאן לגרור את זה. פלאפל. ראיתם? זה התחלף לי למסך נוסף, זה ערבב את כל הקלפים, ואני רואה את הקלפים שוב פעם, כי אני החלטתי שאני רוצה שהם ישחקו את זה, אני לא זוכרת אם שמתי פעמיים או 3, אבל אתם מחליטים, לא בא לכם, יותר מדי, פחות מדי, יש לכם 5 דקות עד סוף השיעור ואין מספיק זמן, אתם חוזרים אחורה, אני לוחצת פה רגע על X,
סיימתי לראות את המשחק, הולכים אחורה פה לסטין, ואומרים, אוקיי, לא, אני לא רוצה פעמיים, אני רוצה פעם אחת, או ארבע פעמים. כל הזמן אפשר ללכת אחורה, ולראות בעצם את מה שאתם רוצים לשנות. נניח שסיימתי, אוקיי, אז אני לוחצת פה על דן, סיימתי, והוא אומר לי, טוב, כבר הכנסת מילים ואודיו ותמונות, תעשי כבר עוד משחק. אז בואו נעשה משחק של, משחק זיכרון, כמו שפני הכינה. הוא ישר פותח לי, שאני אומרת לו, תעשה לי עוד משחק, הוא ישר פותח לי את זה בפריוויו מוד, שאני אראה בעצם איך המשחק הזה נראה. גרירו את המילים לתמונות המתאימות. מה הבעיה פה? מילת ההוראה. ההוראה לא מתאימה, נכון? כי עכשיו אני במשחק זיכרון, אז מה אני עושה? אני לוחצת פה על ה-X כדי לצאת מה-preview mode, ואני הולכת לסטין, ובהוראה שלי, פה ההוראה, ב-instructions, אני מוחקת את ההוראה הזו. גרירו את... זאת הוראה לא מתאימה, אני לוחצת delete, בואו נשחק במשחק זיכרון. וממש בקלות מקליטה הוראה חדשה. דבר נוסף... וזה לא מוחקת ההוראה הקודמת, במשחק הקודם? לא, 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 זה עכשיו פעילות שנייה בתוך הג'יג שלי. פה הג'יק שלי מתחיל להתהוות מצד שמאל, החלק מספר 2 זה הפעילות... הוא אוטומטית יצר לך את זה? כן. את יכולה לפתוח את הג'יק, את הגוף עצמו? לא מאמינה לי. הנה, עוד שנייה יהיה לי פה את הסאמנייל, הוא פשוט לוקח לו זמן להתעדכן. ממש מגניב והממשק קל. יש תפריט גם בעברית או שזה כרגע רק באנגלית? עוד לא, אבל יהיה כי... למרבה ההפתעה... אני אפשר לתת לו תרגם. אנחנו נעשה את זה כמובן, ו... אפשר לעשות לו תרגם לפונקציות. אנחנו נעשה הרבה טוטוריאל, איך אומרים, מדריכים, גם בעברית, גם באנגלית. רוב הקהל שמשתמש היום הוא דובר עברית, כי גם כל המורים שהם באמריקה הלטינית הם דוברי עברית, הם לא דוברי אנגלית. אז כן, יש לנו כוונה שזה יהיה בעברית, בוודאות, אבל זה ייקח טיפה זמן, כי יש עוד דברים שאנחנו עושים לפני. אני רק רוצה לומר שבסטין, אני חזרתי שוב פה לסטין של המשחק זיכרון, אני לא חייבת שהוא יראה לי את כל הכרטיסיות, אני יכולה, הדיפולט הוא על show all, נכון פני, את עשית show all, אבל לפעמים זה יותר מדי. את יכולה פה להחליט שאת רוצה שהוא יראה רק שני זוגות, או שלושה זוגות, וזה הכל. סיימתי את זה ואני יכולה שוב ללכת לפריוויו שלי, המשחק שלי גומר, כאילו גמור, בואו נשחק במשחק זיכרון פלאפל. אוקיי, וככה אני רואה איך המשחק שלי בנוי. אני לוחצת פה על ה-X, לוחצת done, סיימתי, והוא אומר לי, אוקיי, את רוצה לעשות עכשיו multiple choice? בואו נעשה פעילות שלישית. פעילות שלישית שיש לי מילה למעלה והם בוחרים את התמונה, זה לילדים שיכולים לקרוא כמובן, אם הילדים לא יכולים לקרוא, הם לא יכולים לשחק את המשחק הזה. וגם אם אני רוצה להחליף שהם יבחרו מילה ויש תמונות למעלה, שוב, הספציפית זה, זה רק לילדים שיכולים לקרוא. אז אני לוחצת פה על ה-X, ובסטין אני מחליפה שהתמונות יהיו למעלה והמילים יהיו למטה. אני יכולה לעשות מה שאני רוצה, ושוב, כמובן, אני יכולה שיהיו לי ארבע כרטיסיות פה, אוקיי? או עם ילדים שרק התחילו לקרוא, דווקא שתי כרטיסיות. ואז אני לוחצת שוב על preview, בינתיים הג'יק שלי כבר עם פעילות שלישית, נכון? לוחצת פה על פליי. בואו נשחק במשחק זיכרון. שוב, לא מתאים לי, תראו, בשנייה, לוחצת X, הולכת לסטין, ובאינסטרקשנס, מוחקת את האינסטרקשן, ואני אקליט להם, לחצו על המילה המתאימה. ממש בשנייה אני עושה את זה, הפעילות כבר מוכנה, יש לי פעילות שלישית בג'יג. בואו נראה פה בפריוויו. לחצו על המילה המתאימה. עכשיו, תראו גם איזה עיצוב מגניב, זה לא... יש פלטפורמות שגם יש להם מחוללים, אבל העיצוב הוא פחות מעוצב ממה שיש לנו כאן. אם אני עושה טעות, הוא מתהפך. דגל, פלאפל.
ישר אני יודעת, והתמונה מתחלפת לי. אני לוחצת, גם כאן אגב, אני יכולה להחליט כמה פעמים זה, כמה כרטיסיות זה יראה לי, אני לוחצת דן, ואני אראה לכם את המחולל מהיר האחרון, שזה בעצם פלאש קארדס, כרטיסי הבזק, וכרטיסי הבזק, בעצם אתם יכולים להקרין אותם בכיתה, אתם יכולים שזה ייראה כך, לחצו על המילה המתאימה. שוב, האינסטרקשן לא מתאים לי, אתם כבר יודעים איך לשנות אותו. ברגע שאני לוחצת כאן... דגל. אבל אני רוצה לעשות נניח פעילות שהם קוראים את המילה, ואז הם בודקים אם הם צדקו בקריאת המילה. אז איך אני עושה פעילות כזאת? אני לוחצת פה על ה-X, קודם כל בסטין לא מתאימה לי ההוראה, אז אני מוחקת את ההוראה ואני אקליט למשל, קראו את המילה וביטקו אם צדקתם. נניח זו פעילות שאני יכולה לשלוח להם הביתה, פעילות כזאת של אימון קריאה. אז פה בצורת משחק, קודם כל אני מחליפה, אני רוצה שהמילה תהיה לי, אני רוצה שתהיה לי המילה שזאת תהיה המילה שהם יראו, וגם אני יכולה להחליט אם זה רק אחד וזה מסתובב או שזה שניים, אבל נניח שאני משאירה את זה ככה, בואו נראה פריוויו, ושוב תגידו לי אתם מה הבעיה עכשיו שאני אתחיל. קראו את המילה וביטקו אם צדקתם. חומוס. מה הבעיה? זה אשדה אומר את המילה, לא נותן זמן. נכון, אני אומר את המילה, אז הם לא יכולים לקרוא, אז אני רוצה למחוק את האודיו מהמילה. איך אני עושה את זה? אני לוחצת פה על ה-X, ואיפה הכנסתי את האודיו ואת המילים ואת התמונות? בקונטנט, בתוכן. אני אלך פה לתוכן, ופשוט, הנה האודיו שלי, בשלוש נקודות האלה, remove audio. Yes, remove. Remove audio. Yes, remove. אני פשוט מוחקת את האודיו, remove audio, yes remove, אני אעשה את זה צ'יק צ'אק, הוא נותן לכם כמובן כל הזמן נזרה, yes remove, remove audio, yes remove. עכשיו אני רוצה לראות את זה שוב. קראו את המילה וביטקו אם צדקתם. עכשיו אני יכולה לבקש, ריקי, בואי קראי לי את המילה בבקשה, ריקי עכשיו קוראת, או כל הבנות קוראות ביחד, או כל הכיתה קוראת ביחד, בואו נראה אם צדקתם, המורה לוחצת פה, חומוס, יפה מאוד, ואוטומטית זה מתחלף לי למילה הבאה, ואין לי את האודיו ואין לי כלום. אז יצרתי ככה בעצם, בואו אני אפתח את הג'יק שלי רגע, אני לוחצת עליו, יש לי פה בעצם ארבע פעילויות כבר, נכון? התחלנו עם משחק התאמה וממורי גיים ומולטיפול צ'ויס ופלאש קארד זה האחרון שלנו. כן, לסגור בבקשה מיקרופונים, אלא אם כן יש לכם שאלה שאתם רוצים לשאול. אז יש לי בעצם עכשיו בג'יק שלי ארבעה דברים, אוקיי? אני סוגרת אותו רגע, והאחרון שעשיתי זה הכרטיסי הבזק. אני לוחצת דן, memory game כבר עשיתי, matching כבר עשיתי, multiple choice עשיתי, ברירת מחדל. יש לי פה גם אפשרות להדפיס את הכרטיסיות האלה עכשיו. רוצה להדפיס אותם, לשחק ב-hard copy בכיתה. אני לוחצת פה על print cards. הוא פותח לי את זה למדפסת, או אני יכולה להגיד לו save as PDF, ושימו לב שאני בוחרת בהגדרות הדפסה שזה יהיה landscape לרוחב, ולא לאורך, שיהיה לי יותר, על כל עמוד בעצם יש לי רק שתי כרטיסיות, אתם יכולים להדפיס את זה, לנילן את זה, זה כמובן בלי הרקעים, ולהשתמש בזה גם כן בכיתה. אני עכשיו יכולה להדפיס את זה ממש בקלות, סייב, זה שומר לי את זה עכשיו על הדסקטופ שלי, וזהו. אוקיי, סיימתי להכין עכשיו ג'יג עם ארבעה משחקים. דבר חשוב מאוד שאני רוצה להראות לכם, איפה נמצא מימין לשמאל, שמאל לימין של הג'יג. אתם רואים שכשאני פותחת את הפאנל השמאלי הזה של הג'יג שלי,
אז יש לי פה הגדרות של כל הג'יג. מקודם היו לי הגדרות לכל פעילות בנפרד, עכשיו יש לי הגדרות של כל הג'יג. אם אני אלחץ על זה, אז יש לי פה שבחירה, האם הג'יג שלי הוא left to right או right to left, אני רוצה שהוא יהיה ימין לשמאל, וזהו. אתם כמובן יכולים להוסיף מוזיקת רקע ועוד כל מיני דברים, אבל הכי חשוב זה שתדעו איפה לשנות מימין לשמאל או משמאל לימין. אני לוחצת פה X ובואו נלך, בואו נפרסם את הג'יג שלי. אז אני לוחצת פה, כמובן שאני יכולה ללחוץ על, על אחד ריק ולבחור עכשיו פעילות אחרת שאני אראה בשלב השני של ההדרכה היום. אבל אם סיימתי, אוקיי, אני לוחצת פה publish ואני עכשיו יכולה להגיד משחק ליום העצמאות. זה בעצם פתוח לכל מי שרוצה לשחק בו. כן, פתוח ותמיד יהיה פתוח, גם שזה יהיה מינוי לבתי ספר או למורים, המשחק שאת יוצרת תמיד יהיה פתוח. המשחקים שהם יהיו סגורים זה רק המשחקים שהם דרות, או משחקים שהם ככה יצרו אותם באופן מקצועי. יום עצמאות שמח. יום עצמאות נפלא. Language of instruction, זה חשוב שתכניסו פה עברית, או איזה שפה שאתם לא עושים את המשחק שלכם. כי אחר כך בחיפוש שאנשים מפלטרים לפי שפה, המשחק שלכם יעלה. זוכרים שאמרתי שיש פה משהו שאפשר למצוא רק משאבים נוספים בנפרד? אפשר רגע, ענת? כן. אפשר משהו לציין רק שאנחנו למעשה, אם נגיד מורה רוצה ללמד שם של ילד עם תמונה שלו, זה אומר שאי אפשר לעלות לאתר את זה. לא, את פשוט תבחרי פה My Jig is Public, את תעשי שהוא unlisted, ואף אחד לא ימצא אותו. הבנתי, תודה, אלא אם כן, את נותנת למישהו את הקישור, אבל אם הוא unlisted, את אפילו לא תמצאי אותו בחיפוש. בסדר? עכשיו למשחק הזה שלך, נניח שאת עושה לילד שם ספציפי, אגב לבית איזי שפירה יש משחקים מדהימים, בדיוק כאלה עם שמות של ילדים, ואת רוצה לעשות לו גם דף צביעה עם השם שלו, את יכולה להוסיף פה add resource, לכל הג'יק שלך יהיה גם עוד דף עבודה, או קישור לאתר, או כל מיני דברים, לוחצים פה, פה אתם יכולים או לעלות PDF, או להוסיף לינק, הכי קל זה להוסיף לינק, נניח של גוגל סליידס או גוגל דוקס או מה שזה לא יהיה, אתם יכולים להוסיף פה את הקישור הזה ולהעלות ככה בעצם משאב נוסף לתוך הג'יג שלכם, שאין את זה בטייני טאפ ובטח לא בג'יי טאפ שהיו אותו דבר. ואיך הם רואים את זה למשל, אם אני עשיתי... בואי אני אראה לך איך אני מוסיפה את האתר שלי, אז איך זה ייראה? אני רוצה להראות לך, אז קודם כל publish jig, אוקיי? אני לוחצת publish jig, עכשיו אני יכולה או ליצור אחד חדש, או לשתף את זה שיצרתי, או לשחק את הג'יג שלי. אז שני דברים, קודם כל איפה אני אמצא את כל הג'יג שלי עכשיו? בכלל, אני נכנסתי לג'יגזי, איפה כל הג'יג שאני עושה בעצמי? כשאני לוחצת על create, אז מתחת ל-create a jig יש פה my jigs, אוקיי? אני אלחץ על My Jigs ואני אראה את כל הג'יקס שעשיתי עד היום. כל הג'יקס שעשיתי עד היום הם נמצאים כאן, אתם יכולים לראות אותם. אם אתם רוצים עכשיו מתוך הגלריה הזו לשחק את הג'יג, אתם יכולים לשחק אותו וכולי. עכשיו את שאלת איפה את מוצאת את ה... איך הילדים רואים את זה. אז למשל, אני אתן לך דוגמה ממשחק שעשינו עכשיו לעברית מסביב לעולם. יום עצמאות שמח. ניתן לא לשתף משחקים, בעצם להשאיר אותם בעריכה, ועדיין לשתף רק תלמידים מסוימים? איך תשתפים תלמידים מסוימים? אלא אם כן את נותנת להם פיזית את המחשב. אי אפשר לתת להם קישור, זאת אומרת, אני חייבת לפרסם את המשחק שיצרתי ברבים, כדי שתלמיד גם משתתף במשחק? לא, אני הסברתי מקודם שכשאת מפרסמת את יכולה לבחור שהוא לא פאבליק, שהוא אנליסט. הבנתי, שהוא לא ציבור, הבנתי, אוקיי. אף אחד לא יראה את המשחק הזה, חוץ ממי שתתני לו קישור. הבנתי, אחלה. גם את לא תמצאי את המשחק הזה אם תחפשי אותו. מעולה, תודה.
אז הנה משחק למשל, זוכרים שאמרתי לכם שאפשר להוסיף למשחק כישורים וכולי, אז זה משחק שאנחנו הכנו ואני יודעת שיש לו כישורים, איפה נמצאים הכישורים האלה? אם אני, המשחק מתהפך, אוקיי? אז יש לי פה את תיאור המשחק, ופה יש לי teacher resources, זאת אומרת משאבים למורה, אם אני אלחץ כאן, אז יש לי פה ערכה למורה, אני אלחץ על הערכה הזאת וזה פותח לי גוגל דרייב, עם כל מיני דברים שהכנתי למורים שהולכים ביחד עם המשחק הספציפי הזה של, של יום העצמאות. אז זה נמצא לי, כאמור, כשאני הופכת את המשחק, אתם תראו פה, אם זה קיים, אם זה לא קיים, אתם לא תראו פה את ה-teacher resources, אבל אם מישהו כן הוסיף משאב נוסף, את רוצה להוסיף את האתר שלך פני, אז יהיה לך פה teacher resources, וכשילחצו, אז יהיה פה website. כי כשאת מלא משאב, אז יש לך אופציה לבחור איזה סוג משאב זה, אז את תעלי למשל אתר, אז זה מה שהמורים יראו. אם המורים במקרה פתחו את המשחק הזה כבר, אני אפתח אותו רגע, איפה נמצא המשאב הזה? הוא נמצא פה, אוקיי? בתוך ה-I, בתוך האינפורמציה, כאן אתם יכולים לראות, ה-teacher resource נמצא לי כאן. אז גם אם פתחתי את המשחק, אני יכולה למצוא את המשאב, וגם אם אני על הפלטפורמה של ג'יגזי הכללית, אני יכולה למצוא את המשאב. זהו, זה לשלב המתחילים, אני אשמח לענות לכם על שאלות אם יש לכם. אני אעשה רגע סטופ שייר. מי ששואל אם כן, הוא יוכל אני רציתי לשאול. רציתי לשאול באופציה של משחק זיכרון שהראית, שאפשר להגדיר את הכרטיסיות, אז בעצם כאילו כל פעם אני צריכה לחזור להגדרות כדי לשנות את זה. יש משהו, נגיד אני כבר בתוך המשחק, אני יכולה לעשות את זה בתוך המשחק או שאני צריכה לחזור להגדרות? הבנת מה אני שואלת? את עכשיו בשלב של בניית משחק, זה לפני שהילדים משחקים אותו, עוד לא פרסמת אותו, את רק בונה את המשחק. אני שואלת, כי לפעמים בחנוך המיוחד יש לנו רמות, את יודעת, כאילו, אז אני לא רוצה להחליט מראש. אז אוקיי, שאלה מעולה, תעתיקי, את יכולה להעתיק את הג'יג שלך, אני אראה לכם איך. אכנס פה רגע לג'יגזי. אני הולכת ל-create my jigs, אוקיי? יום עצמאות נפלא, זה הג'יג שהכנתי, אני עכשיו יכולה להעתיק אותו, duplicate, הוא מעתיק לי את כל הג'יג הזה, אני אפתיק אותו, אני אשנה ואני אמחק. אז בעצם אני יכולה לעשות את אותו ג'יג, כאילו פעם אחת לעשות show all, ופעם אחת לפי מספר כרטיסיות, זה מה שאת אומרת. That's it. כן? את יכולה בג'יג נוסף לרמה גבוהה יותר לעשות כן, זה מה שאני, זה מה שאני, כאילו זה, רק שאלתי אם יש אופציה עולה מתוך המשחק, בסדר, אוקיי, זה מה שאני עושה, אז תודה. בבקשה. טלי קוראים לך? טלי, כן. את כבר בנית משחקים בג'יגזי? כן, מה זה בניתי, אני כבר... אני הזמנתי את פני לשיחה שתבוא לעזור לי, נתקעתי עם כל מיני דברים שרציתי. היא הסיבה שהגעתי אלייך. אני מקווה שעניתי לך. היא הסיבה ליום העיון הזה, למפגש הזה עשה לי הסיבה אליך. אני חייבת להגיד שוואו, זה פלטפורמה, היא מעלה, באמת, אני כל כך נהנית ממנה, זה כאילו... אם הכנתי על כל, מי הרגע שגיליתי את זה, בעצם כבר, מי זה בסביבות, זה עשיתי על כל נושא, על יום המשפחה, על זה, באמת, זה, וגם שלחתי להורים. תני לי שנייה לחפש אותך, סלי. איך בא לי שתשתפי אותנו? אז קודם כל, הדברים של סלי יופיעו באתר של כל... הייתה לי, אני אספר קצת לענת, הייתה לנו השתלמות של מורים למוגבלות שכלית, הם בנו אתרים, הם עוד רגע, התפרסמו גם באתר של החינוך המיוחד, וגם יעלו לרשת, ואתר של סלי שם, ואתר של הרבה, של סופיה, הרבה, ואביה, של חופית, כל האתר, הרבה מאוד מהבנות האתרים שלהם שם, ויש שם גם ג'יקסי, זה היה חובה. פני, הרבה בנות... פני, אני רוצה להציע לך הצעה, פני, אולי כל המורים שלך
כשמכינים משחק, נכון? אנחנו הכנו את המשחק הזה, ושעשינו פה בפאבליש, אולי בקיוורד הם יכולים, לא בקיוורד, בדסקריפשן הם יכולים להגיד חינוך מיוחד, או פסגה דרום, או לא יודעת מה. חינוך מיוחד, אוקיי. בנות, לא תמיד בכולם יהיה לנו קל יותר לחפש. נכון, תרשמו חינוך מיוחד, וזה כל פעם עכשיו, אני מצאתי רק שני ג'יקס של חינוך מיוחד, עכשיו אני רוצה את המשחקים של סאלי, אני לא מוצאת לפי היוזר נאים. יש לך שם של משחק לדוגמה שאת יכולה להגיד לי? וואי, אני בדיוק נחתתי משתלמות אחרת, הגעתי הבאתי לפני 20 דקות, וישר אפילו בלי פיפי רצתי לדבר הזה, אז אני מפלת פון, אבל אני... אני חושבת שפתחתי את זה כבעברית, לא? וואי, אני דרך הגוגל, אז עשיתי את הרשמה, אבל אני אגיד לך מה זה, אני פותחת את המחשב רגע. בסדר. אבל אם באמת תתייגו את המשחקים שלכם בחינוך מיוחד, אז יהיה הרבה יותר קל לכל המורים למצוא משחקים. כי לא היה באמת חינוך מיוחד, זה היה מסתמנת עברית והכל, ולא היה חינוך מיוחד. כן, ו... מה שעה? עכשיו תוכלו לצאת. אז סלי, אני באתר שלך, את זוכרת איפה הכנסת את המשחק? יש לי כמה, יש לי יום העצמאות שהכנסתי ממש עכשיו. כן, את אלה ואת רוני. יש את יום העצמאות שהעליתי עכשיו, עכשיו יש את יום ביום המשפחה, יש בחורף. איך אני רואה איזה, איך קוראים למשחק שהוא מוטמע בתוך אתר, ענת? יש לי אפשרות לראות? אז רגע, אני מתחברת. אם היא תגיד לנו שם של משחק, נוכל לחפש אותו. אז שנייה, אני אגיד לנו. הנה רינה, מה שלומך רינה? מעולה, מעולה. איזה יופי שהצטרף. כן. קצת נחת, אני רוצה שתנוחי. עכשיו את נחת, את לא עושה כלום, את רק נהנת. ענת יקרה, מה עם כל המשחקונים שהכנו תחת teacher נקודה special education? אז זה מה שאני מחפשת, teacher נקודה SE. אול, אוקיי, אול, הנה, סבבה. אז כן, רגע, אני אעשה see more. הנה, משחק יום העצמאות, אולי זה זה שלה? משחק יום העצמאות. ראיתי זה... את זה קודם, הנה. לא, יש שם, שלה זה ילד עם דגל. יש הרבה משחקים כאלה של יום העצמאות. שלחתי את כל העמוד של יום העצמאות של סלי בצ'אט, אז זה שם. אוקיי, אני תכף אסתכל, אבל שמתם לב באמת, הנה, למשל רינה אמרה, היה לנו יוזר ניים ב-JITAP, איך נמצא אותו? אז באמת את היוזר ניים שהיה לכם, teacher.se, אם תשימו פה בחיפוש, בהתחלה הוא העלה לי רק 30 ומשהו ג'יגס, נכון? אבל זה היה על הטופ רייטד, אז תשימו לב שהאול יהיה לחוץ, ואז הוא מראה לכם את כל הג'יגס, ואתם גוללים למטה ויכולים להגיד לו see more, ואז תמצאו בעצם את הג'יגס שלכם. זה הטיפ השני, במשחקים שאתם יוצרים מכאן ואילך, אז תרשמו חינוך מיוחד. אגב, יצרה מישהי משחק ממש חמוד לחינוך מיוחד שרציתי להראות לכם, זה המשחק, יש פה, הנה, כישורי חיים, אני לא יודעת מי יצרה את המשחק הזה, בואו נראה, אוקיי, לא יודעת מי יצרה את המשחק הזה, אבל תראו איזה נחמד, איך היא משתמשת בפלאש קארדס שהראיתי לכם מקודם לאחים. כישורי חיים. הילדה חופפת באמצעות שמפו. שבועות. הילד צריך להתלבש. את הממרח אנחנו מורחים על הלחם. היא עשתה בעצם התאמה לא בין שני פריטים שהם אותו דבר, אלא בין מה, משהו ומה עושים עם הדבר הזה. אפשר לעשות קצת את הזמנים, כי אני רואה שזה די מהיר, כאילו. בסייטינג? מה? לתת קצת יותר זמן לכרטיס, שיהיה לו יותר זמן, שהוא לא יתהפך מהר מדי.
הבנתי מה את אומרת, אבל בעצם הכרטיס האחד הוא מתהפך רק כשאת הכרטיס מתהפך רק כשאת לוחצת עליו, אז הראשון כמה זמן שאת רוצה. נכון, אבל זה היה מהיר מדי לדעתי לילדים כאלה. עם הסבון מנקים את הידיים. וואו, עוד לפני שהוא גמרה לדבר כבר הוא התהפך. נכון, זה ממש מהר. האם יש אפשרות להשעות את זה בסייטים? עם המשחת שיניים מצחצחים שיניים. אין לו מספיק זמן לקלוט את הציוק. מה שאת אומרת זה מעולה, אני מעבירה את זה לצוות שלנו. היום אין אפשרות לשנות את הזמנים. יש לנו רק אפשרות בעצם לבחור כמה פריטים יהיו לי, אבל אין אפשרות לשנות את הזמנים. מה שכן אפשר לעשות, תני לי לראות... להפוך את הכרטיסים. להפוך אולי את הכרטיסים, ואז אולי הכרטיס השמאלי יהיה לו יותר זמן. וישמעו את כל האודיו בכרטיס השמאלי, כן, אבל גם יש לי פה כפתור של פוז, מימין למטה יש לי כפתור של פוז. עם העגלה אנחנו עושים קניות בסוף. זה לפני שזה מסתיים. כן, בסדר, זה רק, כן, זה רק פשוט... אבל גם אפשר לעצור את זה ופשוט לדבר בקול שלנו. נכון, אפשר לדבר בקול שלנו, מה אנחנו עושים עם ממרח שוקולד, לשאול את הכיתה, ואז להפוך, ובעצם זה שזה מהיר. כן, אנחנו רוצים להפוך אותם ללומדים עצמאים, לא משנה, אבל הפתרון הוא גם או להעביר את זה לצד שמאל, ואז יש לזה זמן, או באמת, כמו שאמרת, לשנות את ההגדרות. ענת, יש לי שאלה. כן. אני שומעת. אפשר שאלה? כן, כן. רציתי לדעת אם אפשר לעשות, נגיד יש איזה משחק קיים שאני רוצה אותו, ואני רוצה לערוך בו שינויים, יש אפשרות לעשות עותק למשחק ולערוך שינויים? יהיה אפשר, כרגע אי אפשר, אבל בוודאות יהיה אפשר, כן. כרגע רק בשלך, רק בשלך, נכון? רק בשלך, כן. או שאם אני החלטתי שאני מאפשרת את זה, אני גם יכולה, לא ענת, וזה מה שהיה פעם. לא, כרגע אי אפשר, גם מה שזה לא נכון שזה מה שהיה פעם, כי לא יכולת לעלות, לא יכולת לערוך משחק של מישהו אחר ולעלות אותו לענן, אי אפשר היה לעשות את זה. מה ש... אבל אצלנו כן אי אפשר. וואי, אני זוכרת שכן, ענת, אני זוכרת שכן. לא, אי אפשר, אלא אם כן השתמשו באותו יוזרניים, אבל אי אפשר. לא, אני זוכרת שיש לי כמה אפשרות. תנסו, אי אפשר. אי אפשר, וגם אני אגיד לך מה הבעיה של טיימי טאפ הייתה, וגם של ג'י איי טאפ, זה העניין של זכויות יוצרים. אי אפשר לתת לכל אחד להעתיק את המשחק. לא הבנת אותי, לא הבנת אותי. כשאני עושה פרסום, אוקיי, אני יכולה לפרסם עבור כולם, ולפרסם גם עבור עריכה לכולם, אם אני רוצה. זה תלוי בי, אם אני רוצה, מה אכפת לי? אבל העריכה לכולם היא יכולה להיות רק על האייפד שלך, האישי. שם את יכולה לערוך נכון, ואת יכולה לשנות מה שאת רוצה נכון, אבל את לא יכולה עכשיו להעלות את הערוך חזרה לענן ולשתף אותו. אה, הבנתי, עכשיו הבנתי אותך. אבל אצלנו יהיה אפשר לערוך ולשתף את זה בצורה ערוכה לאנשים אחרים, יהיה אפשר, כרגע עדיין לא, אבל יהיה אפשר לעשות את זה. ענת, אנחנו מתחילים את הסשן למתקדמים? אנחנו מתחילים את הסשן למתקדמים, ואני רוצה להראות לכם פעילויות יותר מתקדמות. אז אוקיי, אני מקווה שהחלק הראשון, או אם יש פה אנשים שנשארו, הכל ברור, ובואו נראה בעצם איך אני בונה פעילויות. אני אתן לכם דוגמה ממשחק ממש מקסים, אני לא מכירה את המורה הזו, מחשפות או לא להיות, שואם ירקוני, היא בעצם עשתה פה משחק על סיפור. אז יש לנו פה יוטיוב של הסיפור, להטמיע יוטיוב זה ממש קל, אני אראה לכם את זה ככה במהירות, לא נתעכב על זה. היא הטמיעה פה יוטיוב בתוך המשחק, ואז יש לה משחק התאמה וכולי, זה מה שרציתי להראות לכם. איך היא עשתה משחק כזה? אפשר כיום להטמיע יוטיוב? ברור. אני אראה לך עוד שנייה. אני אגיד לך מה הייתה הבעיה אצלנו, כשהעלינו אותם לאתרים,
הם לא עבדו בתוך האתר. היוטיוב לא עבד בתוך... נכון, עשינו עצמה, פני, שעשינו עצמה, ככה אפשר לעשות את זה, וכשעשינו עצמה. אבל כשהתמנו את זה בתוך האתר... את יכולה לשלוח לי קישור לאתר שהיוטיוב לא עובד שם? זה ממש מוזר. אנחנו עבדנו את הכל, אני אכניס ואשלח לך. אני אכניס את היוטיוב ואשלח לך, כי בינתיים הורדנו את הכל לכל האתרים. כי בוודאות זה אמור לעבוד בלי שום בעיה, יוטיוב בהטמעה, את תשלחי לי אחר כך ונשאל. עכשיו, פה שאנחנו שמים יוטיוב, יש אופציה למורה להחליט שהיוטיוב יהיה בלי סאונד, נניח שהיא מצאה איזה סרטון בשפה שהיא לא קשורה למה שהיא מלמדת, אפשר בהגדרות להחליט גם שזה יהיה בלי סאונד, שזה חידוש, לא היה לנו את זה לפני. אני רוצה להראות לכם איך אני בונה בעצם פעילות שיש לי טקסט כתוב על אותו מסך והטקסט משתנה בעצם כל פעם שאני עונה על תשובה נכונה. אז אותי על הראש חופשים ובקיץ אני מגן על הפנים, בחרתי כובע ומשום מה היא עשתה אישור לשמאל, אני לא יודעת למה, וזה החליף לי את השאלה לטקסט חדש. אז זה מה שאני אראה לכם עכשיו, ודבר נוסף שאני אראה לכם, זה איך אני עושה פעילות של, אגב, פה זה למשל אותה פעילות של נכון לא נכון, תסתכלו. האם קיימת מילה כזאת? היא מלמדת פה חולם, האם קיימת מילה כזאת? היא נתנה פה הוראה, אז עד שהילד לא לוחץ על אוקיי, הוא לא יראה את השאלה הראשונה. שלוש, קיימת מילה כזאת או לא קיימת מילה כזאת? אני לוחצת על קיימת. עיפרון, קיימת. אבל תראו איך הטקסט מתחלף לי, אין עוד פלטפורמה שעושה את זה. הטקסט מתחלף לי על אותו המסך. עד היום יכולנו לעשות את זה רק עם שאלות קוליות, אם אתם זוכרים, אבל לא עם טקסט שמתחלף על אותו המסך. אוקיי, אז איך אני בונה פעילות כזו? ובנוסף, איך אני בונה פעילות, פה גם היה משהו נורא נחמד שרציתי להראות לכם. טוב, בואו נתמקד בשני דברים. אז קודם כל, אוקיי, אני הולכת רגע ל-create ו-my jigs, אני יכולה להמשיך את הג'יג שעשיתי, אני אלחץ עליו, יום עצמאות נפלא. ואני לוחצת, אני רוצה לבנות פעילות חדשה, אני לוחצת פה על drag activity here, ובעצם יש לי את ה-activities האלה, אז flashcards, matching, memory ו-multiple choice, רב ברירה, הראיתי לכם. הפעילויות שאני רוצה להראות לכם עכשיו הן פעילויות בעצם שהן לא מחולל מהיר, הן פעילויות שהן כן יותר מורכבות, לא להיבהל. והפעילות הכי מורכבת שלנו בעצם, אני חושבת, יש שתיים, אבל זה answer this, זה לענות על שאלות עם טקסט שמתחלף, כמו שראיתם מקודם. אז נניח שאני רוצה לבחור את הפעילות הזאת, אני גוררת אותה לכאן, ואני אבחר את אחד הדברים שיש לי כאן, למשל, לא יודעת מה, find the answer, בסדר? ויש לי כאן תיבה, שאלות מופיעות כאן. התיבה הזו, אם אין לי שאלה והכל אודיו, הכל קולי, כמובן שאני לא אראה את התיבה הזו. יש לי רקע, ויש לי בעצם, יש לי כאן טקסט שאני יכולה למחוק אותו, delete, אני לא רוצה את הטקסט הזה, ובעצם אני יכולה שתהיה לי פה שאלה קולית, זה יכול להיות, לא יודעת מה, נכון, לא נכון, לישראל או כל שאלה אחרת. אם יש לכם רעיונות אתם מוזמנים להעלות את הרעיונות שלכם. אני עשיתי בדיוק עכשיו את התחלתי את הפעילות הזאת ונתקעתי איתה, רציתי בעיקרון באנסוורדיס לעשות את מפת ארץ ישראל, ואז כל פעם כאילו לרשום איפה ים המלח וכאילו איפה לסמן, אבל לא הצלחתי להבין אם אני מצליחה לעשות את זה או לא. בואי ננסה לעשות את הפעילות הזאת שניסית. אז מפה, מפה. שאלי, תקשבי לרמי רגע, בבקשה. מפה של ארץ ישראל, Israel map. בואי נראה, באנגלית לפעמים יותר קל למצוא, Israel map.
נראה לי שהבאתי, עשיתי, כאילו, העליתי תמונה של מפה מבחוץ. העלה תמונה של מפה, למרות שאני יודעת שיש לנו פה, הנה, ניקח נניח את המפה הזו. אפשר לקחת את המפה הזו. אני יכולה להגדיל אותה. אוקיי. את השאלות שלי אני מזיזה הצידה. ועכשיו את רוצה לשאול... איפה תל אביב, איפה אילת, איפה וכולי, נכון? שיופיע לנו בטקסט. אז קודם כל, הדבר הראשון שעשיתי בכלל בפעילות הזאת, זה הדיזיין. הדיזיין אני סתם בחרתי ג'יגזי בלו, ותראי שהוא עושה לי שהפון שלי הוא ספציפי כזה, אם אני אבחר דיזיין אחר, אז הפון תהיה אחר, אז תבחרי דיזיין שמתאים לך, או שתעשי עיצוב מההתחלה ואת בוחרת איזה עיצוב שאת רוצה. יכול להיות פה משהו שקשור לישראל או אני לא יודעת מה. אבל את לא חייבת, את יכולה להשאיר את זה ככה. כאן יופיעו השאלות שלי. בקונטנט אני הכנסתי רק את האיור הזה של המפה. אני יכולה כמובן להגדיל אותו עוד. אני יכולה להכניס פה... עוד תמונות, קישוטים, בואו נראה מה יש לנו אולי ל-75, אפשר לעשות פה איזה ישראל שלי, לתת איזה כותרת יפה. אני אבחר פה נניח את הכותרת הזו ולא יודעת מה. סתם, ישראל שלי, ופה בעצם יהיה לי את ה... אתם זוכרים? פה יופיעו לי השאלות. אבל כרגע מה שאני עושה זה רק מעצבת את המסך שלי, אני עוד לא כותבת את השאלות. איפה אני כותבת את השאלות? בחלק השלישי של אינטראקשן, בחלק האינטראקטיבי, כי שם השאלות מתחלפות כל הזמן, זה החלק ששם אני מכניסה את השאלות. אני לוחצת על 3, אוקיי? והוא אומר לי, בואו נוסיף שאלה. אז בואו נשאל למשל, איפה ים המלח במפה? איפה ים המלח במפה? את רוצה את זה גם בקול או רק כתוב? זה לא משנה בעצם. כן, לא משנה, בסדר. אוקיי, נניח שיש לי פה איפה ים המלח במפה, עכשיו אני לוחצת על answer, נכון? העתקתי את השאלה, יש לי את השאלה הכתובה, אני לוחצת על answer, מה התשובה? אני צריכה לסמן את התשובה, הנה ים המלח במפה, כן, אני אעשה את זה יפה יותר, אני יכולה ממש לדייק, וללחוץ פה על ה-V, זאת התשובה שלי, אתם רואים היא מסומנת בירוק. למטה, מה שאף אחד עד היום, אף מורה לא השתמש, יש לי פה advanced feedback, אוקיי? אם אני רוצה להגיד לילדים, נכון, ים המלח נמצא במזרח, במערב, או לתת להם עוד אינפורמציה, להשתמש בפידבק להוראה בצורה מושכלת, אני אלחץ פה על advanced feedback, אחרת הוא רק ידע אם הוא טעה או צדק, לפי הקול שהוא ישמע מג'יגזי. אבל אם אני לוחצת על advanced feedback, תראו איזה אופציות מדהימות יש בג'יגזי, אבל מאוד מתקדמות. לחצתי על פידבק, אני מזכירה לכם שהכל מוקלט אז לא להיבהל. ובעצם הוא פתח לי פידבק של התשובה הנכונה, אוקיי? יכול להיות שיש לי כמה תשובות נכונות, במקרה הזה יש לי רק ים המלח אחד, אבל אם הייתי שואלת איפה הבלון האדום, והיו לי כמה בלונים אדומים, אז הוא היה בוחר את כל התשובות הנכונות, בסדר? אז אני רוצה כל פעם שיש תשובה נכונה, למרות שפה זה רק אחד, שהוא ישמע את הפידבק, יפה, ים המלח נמצא מזרחית למערבית ל, ואת הפידבק שאני רוצה, אוקיי? זה מה שהוא שומע שהוא לוחץ על התשובה הנכונה, ומה קורה אם הוא לוחץ על המקומות האחרים? אז אני בוחרת פה עכשיו בטאב של, אני בטאב של ה-advanced feedback, עוברת מקורקט לאינקורקט, מה קורה שהוא עושה טעות? אם אני משאירה את זה all incorrect, אז איפה שהוא לא ילחץ על המסך חוץ מהתשובה הנכונה, הוא ישמע את מה שאני אגיד לו עכשיו, זה לא ים המלח, או מה שזה לא יהיה, או נסה שוב.
אבל אם אני רוצה להשתמש בזה וכבר ללמד אותו עוד כל מיני דברים, אני יכולה להחליט שיהיה לו פידבק ספציפי על מקומות אחרים שהוא ילחץ עליהם. ואז אני בוחרת פה apply to selected. והוא אומר לי, אוקיי, בסדר, תבחרי. איפה את רוצה נניח שיהיה לו פידבק שהוא שומע? אז אני אסמן נניח פה את הדבר הזה. בחרתי תמונה קצת קטנה. אני מסמנת את הדבר הזה ואני לוחצת כאן ואני מקליטה. זה לא ים המלח, הגעתם לאילת. אוקיי? עכשיו אני יכולה לסמן מקומות אחרים. אני אסמן את הדבר הזה. שוב, עיגול יפה, וי. זה לא ים המלח, הגעתם להר חרמון. זה משהו שאין בשום פלטפורמה אחרת. אני מבחינה טכנולוגית מאוד מתלהבת, כי מורים שיודעים להשתמש בכלי בצורה כזו, הם יכולים ממש לעשות פה מה שהם רוצים. זה דבר מדהים. אני יכולה לסמן כמה תשובות לא נכונות במרכאות שאני רוצה. אתם רואים שהן בצבע אחר, הן כתומות, התשובות הנכונות הן זה ירוק. ולכל אחד לתת פידבק ספציפי. אז אני אתן לכם דוגמה רק על, על השניים האלה, ופה גם כן נתנו פידבק, וזהו בעצם. עכשיו סיימתי את ה-advanced feedback, אני לוחצת פה על ה-X, ואני יכולה לעשות add a question, שאלה ראשונה כבר יש לי, שאלה שנייה, בואו נקליט פה, איפה הר חרמון. בסדר? אני אעשה לכם דוגמה עם שתי שאלות, ושוב, אני מסמנת, אני צריכה ללחוץ פה על answer, לסמן את התשובה הנכונה, אוקיי? ללחוץ V. אם אני לא אעשה כלום, הוא רק ישמע את מה שג'יגזי אומר לו, נכון, לא נכון, אבל אם אני רוצה לתת פידבק, אני לוחצת פה למטה על advanced feedback, ופה להגיד, כל הכבוד, הגעתם להר החרמון. הוא ישמע את מה שאני אומרת לו, ואם אני אלך ל-incorrect, ואני אבחר, נניח, דברים ספציפיים, הוא יגיד לי, תסמני את מה שאת רוצה, אני יכולה לסמן פה את הדבר הזה. תגידי, את יכולה לסמן שוב את ים המלח? אני יכולה לסמן שוב את ים המלח, כן, למה? ברור. בשאלה השנייה, כי כבר השתמשת איתו. אבל השתמשתי איתו בתור תשובה נכונה, עכשיו זו תשובה לא נכונה. זה נשאר פתוח דרך אגב. בואי, את מאתגרת אותי כי לא ניסיתי את זה, אבל בואי ננסה ביחד. מה פתאום הגעתם לחיפה? זה לא הר החרמון. בואי ננסה רגע לסמן את ים המלח. לא אמורה להיות... זה אמור לעבוד כי זו שאלה אחרת. זו שאלה אחרת, לא אמורה להיות בעיה. אוקיי. זה ים המלח, זה לא הר חרמון. אוקיי, בואו נראה איך נראה הדבר שלי, אבל לפני זה, אוקיי, את כל השאלות אתם זוכרים, הכנסתי בחלק השלישי, באינטראקשן. בסטין, כמו תמיד, אני יכולה לבחור שהשאלות שלי יהיו לפי הסדר ששאלתי אותם, דווקא במקרה הזה לא אכפת לי שזה יהיה רנדומלי, שהוא יבחר מה שהוא רוצה, וכל פעם שהילד ייכנס, השאלות יהיו רנדומליות, הוא לא ייכנס כל פעם לפעילות, והשאלה הראשונה תהיה לו אותו דבר, והוא יזכור בעל פה. אז אתם בוחרים אם השאלות נשאלות לפי הסדר, או שהן נשאלות באופן רנדומלי. אתם מחליטים אם אחרי כמה ניסיונות, זה יכול מאוד לתסכל, ילד לא מצליח למצוא את התשובה הנכונה, אם אתם רוצים אחרי שלושה ניסיונות, שזה יבהב לו, התשובה הנכונה יהיה לו רמז, או לא. וגם אתם יכולים להחליט, אוקיי, זה יבהב, אבל אחרי חמש ניסיונות, או חמישה ניסיונות וכולי. אתם מחליטים את הדבר הזה, וכמובן time limit, רוצים או לא רוצים, אפשר לתת instruction לכל הדבר הזה, האינסטרקשן יכול להיות, ההוראה יכולה להיות קולית או הוראה כתובה. אם היא כתובה זה יופיע בתבנית והוא יצטרך ללחוץ על אוקיי בשביל להתחיל לשחק בעצם את המשחק. ואם אין הוראה אז אין הוראה, ופידבק גם כן אתם יכולים לתת, לא חייבים. בואו נראה רגע איך זה נראה, preview.
אתם רואים, בכלל אין את השאלה עד שהילד לא לוחץ פה, עד שזה מגיע לו. לי קשה בלי אודיו אגב. איפה הארכרמון? עכשיו שאני רואה את זה, הייתי מגדילה את הפונט, אני תכף אלחץ X, אני אלך לקונטנט ואני אגדיל את הפונט אם אני רוצה בלי שום בעיה. אז איפה הארכרמון? אני אלחץ פה. מה פתאום? הגעתם לחיפה, זה לא הר החרמון. חצי על ים המלח רגע לנסות לראות מה קורה. זה ים המלח, זה לא הר חרמון. זה עובד. כל הכבוד, הגעתם להר החרמון. והתחלפה לי השאלה, איפה ים המלח במפה? איפה שנתתי פידבק ספציפי, אני אשמע את הפידבק הספציפי, אם לא נתתי זה יישמע פשוט כך. והילד ישר יודע שהוא עשה טעות. אגב, בסטינג של הג'יג עצמו, אתם יכולים לבחור אפילו איזה סאונד הוא ישמע כשהוא עושה טעות, ואיזה סאונד הוא ישמע כשהוא מצליח. אנחנו נתנו משהו שהוא הברירת מחדל, אבל אתם יכולים לשנות את זה. וזהו בעצם, סיים את הפעילות, אני כמובן פה בפריוויו מוד, אתם רואים, אני לוחצת X, ואם אני הולכת פה לקונטנט, אני יכולה לשנות פה את הפונט שלי, אני יכולה לשנות את הפונט שלי, את הגודל של הפונט שלי, שזה יהיה גדול יותר, קטן יותר וכולי, אני אראה את זה רגע בפריוויו, זה קצת הגדיל לי את הפונט, אני יכולה לשנות את זה יותר, להגדיל את זה יותר וכולי. אז שוב כמובן ללחוץ על X, ללכת לאיפה שהכנסתי את השאלות, question 1, question 2, ולערוך אותם אם אני רוצה לשנות אותם, להוסיף עוד שאלות עכשיו. אני לוחצת פה, בעצם סיימתי, אני יכולה עכשיו להוסיף, add a question, להוסיף שאלה שלישית, שוב פעם, לשנות, לרשום פה את השאלה, ללכת לתשובה, לסמן את התשובה, ואז אם אני רוצה לתת פידבק, לבחור ב-advanced feedback. אם יש לכם שאלות ספציפיות על זה, תשאלו, ואני מהר מהר אני אראה לכם למה התכוונתי. ענת, אני יכולה לשאול? כן. במשחק הספציפי הזה חייב להיות כיתוב, כי אני למשל עובדת עם פיצקלח. לא, ממש לא חייב להיות כיתוב. לא, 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 לא חייב להיות כיתוב. בואי נראה. שימי אייקון, שימי משהו. לא, בסדר, זה גם יכול להיות רק בהקלטה. לא חייב להיות כיתוב, ושלא תתבלבלי, נניח שיש לך find the answer, שלא תתבלבלי שיהיה לך את התבנית הזו כשאת בונה את הפעילות. היא לא תופיע אם אין כיתוב. בסדר? אז אם עכשיו אני שמה פה, אני הולכת לקונטנט ואני מכניסה, בואו נחפש... דגל ישראל נגיד, זה תמונה של דגל ישראל. דגל ישראל. מתיק לי, זה נורא גדול. אוקיי, אני מקטינה פה דגל ישראל, שנייה את זה. אוטומטית כשאני עושה את הפעילות הזאת, הוא מראה לי את הפונט של העיצוב שבחרתי, אז בגלל זה יש פה את השלום שלום הזה, אבל אתם כמובן תעיפו אותו אם אתם לא צריכים אותו, זה פשוט כדי להראות לכם בעיצוב שאתם בוחרים, איך נראה הפונט באנגלית או בעברית. אז הנה דגל ישראל, ומה אנחנו רוצים לבחור. אגב, אני יכולה לשים כמה דגלים של ישראל ולשאול את הילדים איפה דגל ישראל, ובואו אני אראה לכם איך אתם בוחרים כמה תשובות. דגל, ואני יכולה לשים פה סתם דגל של מדינה אחרת. יש תשובות מרובות? כן, ברור. זה מה שהיה חסר לנו בטייני טאב. נכון, נכון. דגל... אתיופיה, איזה עוד גלים יש לנו? אוקיי, דגל ברזיל, הנה נשים עוד דגל ישראל. ענת, אז זה בעצם מחליף לנו לגמרי את ה...
אפליקציה בעצם. נכון, ברור. קודם כל, מה זה מפליק? האפליקציה כבר לא קיימת. האפליקציה של זה הייתה כבר לא קיימת. גם אלה שהורידו? מה זה אלה? לא, אם הורדת זה על האייפד שלך, אני לא יודעת לומר לך, יכול להיות שכן. אוקיי, אז יש לי פה כל מיני על המסך, אוקיי, המסך לא כזה יפה, אבל לא משנה כרגע, אני אעביר אותו לפה, ואת ברזיל לפה, והנה עוד דגל, יש לי כמה דגל ישראל על המסך בעצם, באינטראקשן אני עושה להוסף שאלה, add a question, ופה כמובן את לא רוצה כתוב אז אני רק מקליטה, איפה דגל ישראל? ובאנסר, עוד שנייה הוא מעלה לי את האודיו שלי, באנסר אני אסמן את הדגל הזה, ואת הדגל הזה, ואת הדגל הזה. אני מסמנת בכוונת הכל, כי יכול להיות שיש ילדים שילחצו בכל המקומות. אוקיי, עכשיו ב-advanced feedback, אוקיי? אני יכולה, זו דוגמה מעולה אגב, כי מקודם היה לי, עכשיו זה apply to all correct, אז כל פעם שהוא לוחץ על, על אחד מהדגלים האלה, האם אני רוצה שהוא ישמע אותו דבר, או אם הוא לוחץ על הדגל הזה, או על הדגל הזה, או יכול להיות תמונה של ילד בגן עם הדגל, ודווקא על התמונה הזו הספציפית אני רוצה שהוא ישמע נכון, הנה דני עם דגל ישראל, הנה אבא מפגין בקפלן עם דגל ישראל, או מה שאני לא רוצה לומר לו, אז אני יכולה לתת פידבק ספציפי. איך אני עושה את זה? Apply to all correct, או selected. בselected הוא אומר לי, טוב, תבחרי ותקליטי רק על זה. הנה דני עם דגל ישראל. בסדר? וככה אני בוחרת את כל, את כל האלה שהם... איך בחרת? רגע, איך פספסתי? איך בחרת את, את דני? היה לי פה apply to, אז או שזה all correct, או שזה selected, וברגע שזה selected, אני לוחצת עליו. את לוחצת עליו, זהו. את לוחצת על התשובה הנכונה, ואז את מקליטה. ואז כשהקלטת הוא נותן לך את הסימן שזה מוקלט עליו. נכון. וכדי למחוק את הסימן הזה, מה אני עושה? הנה דני עם דגל ישראל. לא, אבל שאלה שאלה אחרת לדעתי, שאלה איך אני בוחרת את הנכונים, כאילו איך אני מסמנת, זאת הייתה השאלה שלך? הנכונים אני סימנתי מקודם, אני עכשיו רק בפידבק. זה היה בסדר? חשבתי שזה... לא, אוקיי, אז אני אקליט פה, יופי, דגל ישראל. ואחרון, אתם רואים שהוא קצת משנה את הצבע, הוא מואר. נכון, דגל ישראל. קחו בחשבון שאתם לא יודעים על מה הוא ילחץ קודם, אז זה לא שאתם יכולים להגיד לו, הנה דגל ישראל שלישי למשל, או משהו כזה, כי יכול להיות שהוא ילחץ דווקא על זה ראשון. ב-incorrect, שוב, אני יכולה לתת לו, האם זה יהיה פידבק אחיד לכל משהו לא נכון, לא משנה איפה הוא לוחץ, או שאני רוצה דווקא שהוא ישמע, לא, זה דגל ברזיל. לדוגמה, אז אני אבחר פה לא apply to all incorrect, אלא apply to selected, והוא אומר לי, טוב, select את מה שאת רוצה, אני בוחרת את זה, אוקיי, לוחצת V ומקליטה פה, זה לא דגל ישראל, זה דגל ברזיל, וזהו בעצם, אז ככה יש לי פעילות של ילדים קטנים יותר, שהיא רק קולית, ובואו נראה איך זה נראה, אני לוחצת פה איקס, ואני נלחץ קונטיניו, שוב, טוב, יש לי רק שאלה אחת בעצם, נכון? לא שאלתי שאלה נוספת, יכולתי לשאול למשל השאלה הבאה, איפה דגל ברזיל וכולי, בואו נראה פריוויו. כל הזה, טוב. זה לא בסוף, זה לא בסוף. לא, לפעמים הוא... שיהיה את כל זה ועל כל אחד את שואלת. הנה דני עם דגל ישראל. הוא אחר. זה לא דגל ישראל, זה דגל ברזיל. חברו מעט אנשים. אוקיי, הבנתם את עניין הפידבק? אבל אולי לא קיבלו את זה הרבה. נכון. כן, תודה. יש למישהו שאלה לגבי סלי. סלי, אני מקווה שעזרתי לך. כן, כן, מעולה, תודה רבה. אפשר לקרוא משהו רגע נוסף? מה הכוונה בג'יגזי שכבר פרסמתי, אם רשום על זה דראפט, מה זה אומר?
טיוטה. כן, למדתי את הטיוטה, אבל כאילו זה כן מפורסם, זה כן נגיד כאילו כבר איזה, למה זה מעצבן? זה מעצבן, את צודקת, לפעמים לוקח לו זמן להפסיק להיות דראפט. זאת אומרת, פרסמת אותו, הוא מיד מפורסם, עדיין זה עשוי אצלך להיות דראפט, וגם קחי בחשבון שאחרי שפרסמת אותו, אם שינית משהו, הוספת פעילות, ערכת פעילות, הוא שוב פעם דראפט, עד שאת מפרסמת אותו. אז רוב החיים שלו בעצם דראפט. הבנתי, זאת אומרת, אם אני נכנסת לפעילות ועושה שינוי, אני צריכה לעשות פאבליש אגן? לגמרי, אחרת איך הוא הסתנכרן עם, עם הדברים החדשים שלך? אז בעצם אם התמנו את זה באתר, צריך לעשות פאבליש אגן ולהעתיק את הקישור לאתר, או שאם עשיתי פאבליש... שאלה מעולה, לא, לדעתי זה אותו קישור. זה אותו קישור, אתם לא תצטרכו, אני... ב-100% בטוחה, אם אתם קולטים שזה לא נכון מה שאני אומרת, תגידו לי מהר. רגע. אבל אתם פשוט תעשו פאבליש, זה אותו קישור. אוקיי, ויש לי שאלה נוספת. אני פשוט בהתחלה, כשעוד הייתי חדשה בזה, פתחתי בטעות שני יוזרים, ואז עבדתי במלסמטייף, שעבדתי במקביל, יש דרך לאחד את הג'יזי שעשיתי בזה, או שזה עבוד לי כבר? זה משהו שאולי נוכל לעשות אצלנו, תשלחי לי את המשחק שאת רוצה להעביר ליוזר אחר, ואנחנו, okay. ואני אראה מה אפשר לעשות עם זה. תשלחי לי מייל, בסדר? עם, okay, עם הקישור או עם היוזר וכולי. תראי להם גם איך יוצרים איתכם קשר דרך האתר, ואיך שואלים שאלות. קודם כל, לשאול, יש פה כל מיני, יש פה את הסימן שאלה הזה, שיש בו כל מיני דברים שהם יכולים אולי, יכולים אולי לעזור לכם, ובתחתית יש send us a message here, ופה אתם יכולים לשים שם פרטי, שם משפחה, אנחנו כל דבר קוראים, אין דבר כזה שלא, אתם יכולים לכתוב בעברית, מה שחייב לשים זה את האימייל ואת המדינה שלכם, ההודעה שלכם, מה שאתם רוצים לכתוב, אתם יכולים להעלות גם קובץ אם אתם רוצים, אבל תכלס, תשלחו לי וואטסאפ, נו מה, אתם לא חייבים ללכת דרך האתר וכאלה, תשאלו אותי שאלות, אנחנו עונים על הכל, מאוד מאוד נגישים. אנחנו לקבל מדריכים ללמד את זה, אם... למדריכים ללמד את זה, אני אשמח לעלות כי קודם כל אין לי בעיה לעלות לזום שיש לנו קבוצת משתתפים גדולה נניח, או אם יש לכם הרבה מורים, אני אשמח לעלות לזום ולהראות לכם. או לעבוד עם המדריכים ולהראות לכם ממש, לענות על כל השאלות שלכם. עדיין זה לא אותו דבר שמישהו שהוא ממש... מומחה ועשה את זה הרבה פעמים, זה לא אותו דבר, אבל אם אתם מרגישים שאתם יכולים להעביר את זה הלאה, מבחינתי זה מעולה, זה חוסך לי זמן ועבודה, ואני אשמח לעזור לכם. אבל זה לא אותו דבר, אני רוצה להגיד לך שאני עברתי את זה השנה, הנה הבנות הן פה, ואני חושבת שכולנו השכלנו, ויש דברים שלא ידעתי. פני, אבל הבסיס שלך היה מצוין, אין לי מה להגיד. היה לי בסיס, אבל... אני חושבת שבשביל ללמד את החלק הראשון שהראיתי, זה באמת כל אחד יכול ללמד את זה, זה לא מסובך. אם רוצים... אני עשיתי הדרכה כבר לכמה מורות צעירות, בעיקר המורות החדשות, אני כאילו אמרתי להם, אתם חייבות להכיר את הדבר הזה, ובהפסקה, פשוט בהפסקה, הראיתי להם איך לעשות את ה... הכי בסיסי שיש, את ה... כאילו פלאש קארד וזה. כי זה באמת פלטפורמה מאוד מאוד פשוטה. יש שם דברים, אני אשמח אם יש לנו עוד זמן ושתוכלי להראות מה הרעיונות או איך לעבוד יותר עם הלוח סצנה. עם הלוח סצנה, כן. הלוח סצנה הוא בדיוק מה שהיה לנו לוח סצנה ב-GI TAP, אין שום הבדל. בואו נראה איך זה נראה. דווקא רציתי להראות לכם משהו שלא היה ב-GI TAP, שהוא הגרירה. את זה אתם מכירים את הפעילות הזו? כן, ברור, אני כן. ואתם יודעים שאתם יכולים לגרור גם טקסט, ואתם יכולים גם לגרור למקומות שונים.
זאת אומרת את אותו הפריט למקומות שונים. מכירים את ה... מה זה למקומות שונים? לא, אני למדתי לגרירה למקום אחד. אוקיי, אני אתן לכם דוגמה מאיזה משחק מוכן של, הנה, פעילות מיון. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוונת. פה למשל יש לי כל מיני אייטמים, אוקיי, שהם רק טקסט. באותה מידה בדיוק זה יכול להיות תמונות, זה לא משנה, וזה גם יכול להיות טקסט ותמונות. וצריך לגרור את החיות, אני שמתי פה כותרות, ושמתי עיגולים לבנים, שאתם יכולים לחפש, פשוט עיגול לבן. שימו כל חיה במקום המתאים. ונניח יש חיה כמו צפרדע, שהיא מתאימה גם למים וגם ליבשה. אז איך אני עושה שהיא תתאים לי, שאם התלמיד ישים אותה ביבשה זה לא יהיה טעות, ואם הוא ישים אותה במים זה לא יהיה טעות, הוא יכול לבחור. גם אני יכולה האמת לעשות עיגול אחד שהוא נניח משולב, אבל לזה הכוונה. אז למשל ג'ירפה, אני אשים אותה פה היא כמובן טעות, אני אשים אותה פה היא תדבק, אבל צפרדע לא משנה איפה אני שמה. היא תדבק. אם הייתי שמה אותה פה, היא גם הייתה נדבקת. את זה אתם יודעים לעשות? לא. זה לעשות אחד אחד עם סל, כאילו, תשובה נכונה, ושתיים לא. או כאילו, שתי תשובות נכונות ואחת לא. לא, כי ברגע שאתם מחליטים לאן לדרור, אני אראה לכם דוגמה. סתם. נראה לי שפעם לימדה אותנו את זה. לא, לא את זה בדיוק, בואו נראה. אוקיי, אז אם אני בוחרת את ה-drag and drop, זה פעילות שאין אותה ב-tiny tap או ב-gi tap, סליחה, אני גוררת אותה לפה. אוקיי, ונניח שאני רוצה לגרור, לעשות מיון, בסדר? יש חשיבות בדברים שאת בוחרת? אתם בחרתי משהו, אחד, הוא יפתח לי סט כלים מסוים? אם בחרת משהו אחד, הוא אמור להראות לך את הדברים הרלוונטיים יותר. זאת אומרת, אם בחרת את המפה, הוא יראה לך למעלה את התמונות של המפות. אגב, כל עניין התמונות הולך להשתנות ולהיות הרבה הרבה יותר נחמד ופרקטי למורים. אתם זוכרים שהיה לנו ב-GITAP את הערכות למורה. אז יהיה לנו את זה גם פה, זאת אומרת, אתם תראו אייקונים ותוכלו, כי יש פה מיליון תמונות שאתם אפילו לא יודעות שהן קיימות, תמונות של הפכים ותמונות של פעלים וכל מיני תמונות מגניבות שאף אחד לא יודע, אבל יהיה לנו אייקונים שיראו, נניח תמונות של משפחה, תמונות של ישראל, תמונות של מספרים, תמונות של מתמטיקה, ואז תוכלו ללחוץ ולראות מה יהיה שם. את כל זה, זה יגיע בקרוב. וגם אני אגיד בסוגריים, כי אני פה מניחה שאני עובדת עם הרבה מורים יוצרים, שבקרוב מאוד יהיה לנו פעילות, אחת הפעילויות שתהיה, אתם רואים שיש לי פה את הפעילויות האלה, יקראו לה, זה ממש יהיה בעוד שבועיים, משהו כזה, יקראו לה embedded, זאת אומרת פעילות התמאה, ואתם תוכלו, כמו שאתם מטמיעים יוטיוב, תוכלו להטמיע word wall, או תוכלו להטמיע ג'יניאלי, או קנווה. כל תוצר שיש לו HTML, אתם תוכלו להכניס אותו לתוך הג'יק שלכם, ולהטמיע אותו בפנים. וזה גם למורים ממש מתקדמים יאפשר, למשל תטמיעו Google Slides, שתלמידים, כשהם משחקים את הג'יק, הם יוכלו להיכנס שם לגוגל סליידס, ולעבוד ביחד. זאת אומרת, זה יענה על הצורך של שיתוף פעולה ועבודת צוות של תלמידים. בהמשך תלמידים... בואי תראי לנו יחסית את ה... לשני המקומות, שיוך לשני, תשובה נכונה לשני מקומות. יאללה, בואו. אוקיי, אז יש לי פה... אני מוחקת את זה, נניח... שנייה. בקונטנט אני רוצה קודם כל להכניס... ריבוע לבן. סתם, אני נותנת לכם דוגמה, אוקיי, יש לי פה ריבוע אחד, אני אשים אותו פה.
אני אשכפל אותו, דופליקייט, והנה ריבוע שני. בואו ניתן איזה כותרת, יבשה, אוקיי, שוב אני אשכפל גם את זה, דופליקייט, ופה יהיה לי נניח ים. עכשיו, אוקיי, הכנסתי, נניח, מה אנחנו רוצים פה? אנחנו רוצים חיות או טקסט של חיות, אוקיי? אז ניתן סתם דוגמה. צפרדיה. אוקיי, אני יכולה כמובן שהפונט שלי יהיה ממש קטן, לשנות את הפונט שהוא יהיה בכתב יד, שזה גם משהו מאוד נחמד בג'יגזי. הכתב יד שלנו זה נקרא שסק, שסק, זה הכתב יד שלנו, אני יכולה לעשות אותו בולד, וגם יש פה כתב שסק דפוס שהוא גם מקסים לילדים שרק לומדים לקרוא, אתם יכולים להשתמש בו, תכף אני אראה לכם, צפרדיה אני שמה פה, ועכשיו בואו נכניס כמה תמונות, חיות, נכניס, לא יודעת מה, פופוטם, ארנב, סוריקטה, נראה לי שזה למדנו עם פני. דג, אוקיי. אוקיי, אני מקטינה את כל החיות. מקטינה את כל החיות האלה, ואני אסדר אותם על המסך איך שאני רוצה. אגב, עכשיו אתם יכולים נניח, מכינים סל של פיקניק ליום העצמאות. אני אומרת את זה בסוגריים, כי שם זה לא מיון, אלא שם זה פשוט לראות אם הם יודעים מה קשור ליום העצמאות, ולשים שם מצות, אוזני המן, מרשמלו, ודברים שכן קשורים ליום העצמאות, והם יוכלו רק את הדברים שקשורים ליום העצמאות, הם ידבקו בתוך הסל, זה גם פעילות נחמדה. אוקיי, אז מה עשיתי בעצם עד עכשיו? בתוך קונטנט, שמתי פה, הכנתי את המסך שלי, ושמתי חלק מתמונות וחלק מילים, זאת אומרת אתם יכולים לבחור רק מילים, רק תמונות או שילוב. עכשיו אני עוברת בעצם לחלק של המשחוק, לוחצת פה על אינטראקשן, ויש לי כמה שלבים באינטראקשן. אחד, הוא אומר לי תבחרי מה גריר, אז זה נניח יבשה לא גריר, וים לא גריר, והמלבן לא גריר, כל מה שגריר אני בוחרת, אוקיי? בוחרת והוא מסמן אותו. בוחרת, בוחרת, גם זה גריר. עכשיו, גם אם יש לי פריטים שהם לא מתאימים, לא לים ולא ליבשה, למשל, אני אתן לכם דווקא כן דוגמה, בואו נבחר ציפור. בסדר? ציפור, הנה נחליה לי. עדיין, אני חוזרת פה לאינטראקשן, סלקט, עדיין אני רוצה שהציפור תהיה גרירה, כי אני רוצה שהם יוכלו לגרור אותה, אבל פשוט היא לא תדבק בשום מקום. אז השלב הראשון בתוך האינטראקשן זה סלקט את כל מה שגריר. אחר כך זה אופציה להוסיף אודיו. אם זה ילדים קטנים זה נורא נחמד, כי הם יגררו וישמעו דג, היפופוטם וכולי. אז איך אני עושה את זה? אני פשוט מסמנת את מה שאני רוצה ומקליטה. דג. עכשיו אני יכולה גם כאן כמובן לעשות אפלואוד לקובץ שמע וכולי, רק פה שמתי שמע, אוקיי? אבל הבנתם את הרעיון, אני עוברת לשלב הבא, הוא אומר לי תתחמי לאן אפשר לגרור, אז אני עושה לי פה ריבוע, אני יכולה להקטין את הריבוע אם אני רוצה ווי, ואני אעשה לזה דופליקייט, לחסוך לי זמן, ואלה המקומות שאפשר לגרור אליהם, והשלב האחרון, תשימי את מה שאת רוצה, איפה שאת רוצה, מה תהיה התשובה הנכונה. אז דג בעצם אני מניחה כאן, את זה כאן, וכאן, את הצפרדיה, אני מניחה כאן, ואתם רואים שנשאר לי עוד אחד מאחורה, אני אשים אותה כאן, אז גם זה נכון וגם זה נכון. סוריקטה תבוא ליבשה,
ונראה לי שעשיתי את הכל. זהו, אני הולכת לסטינג, כמובן אני יכולה שהוא יאיר לי באלף את כל הדברים שהם גרירים, אבל הדיפולט זה שזה לא מראה, אני חושבת שזה פחות יפה, אז עדיף. ובעצם instructions אני יכולה לתת, שימו כל חיה במקום המתאים, שימו כל חיה במקום המתאים. אם גדולים יותר אני יכולה רק לכתוב את ההוראה, או לעשות גם וגם. מה שאתם רוצים בעצם אתם יכולים לעשות, ופידבק, אתם יכולים להגיד להם כשהם מסיימים הכל, אז הם ישמעו פידבק. כל הכבוד, או פידבק אחר, מה שאתם רוצים. וזהו, בואו נראה פריוויו. שימו כל חיה במקום המתאים. אוקיי, אז הצפרדע, לא משנה איפה אני שם אותו, הוא יישאר. אגב, אם אתם רוצים שיהיה צפרדע גם באחד וגם בשני, אז תכניסו פעמיים, תעשו דופליקייט לאייטם הזה, ותשימו אותו אחד על השני, אבל תדאגו ששניהם סימנתם שהם יכולים ללכת לשני המקומות. אוקיי, אם אני שמה את זה פה הוא קופט, אני שמה אותו פה הוא מצוין, זה לא מתאים לא כאן ולא כאן, אבל בחרנו שהוא גריר, ובעצם ככה בונים פעילות גרירה, ואותו דבר, כמו שבחרנו עכשיו לשני מקומות שניתן לגרור אליהם, אם תבחרו עכשיו סל של פיקניק של יום העצמאות, יהיה לכם רק מקום גרירה אחד, אבל האייטמים שאתם שמים בצד יכולים להיות, יכול להיות שיש לי, בואו נראה, יכול להיות שיש לי דוגמה, או שמחקתי אותה, האייטמים שאתם שמים בצד הם יכולים להיות, הנה, למשל פה, תסתכלו איך זה נראה, אין פה הוראה, אבל יש פה דברים שלא קשורים ליום העצמאות. אז אם אני שמה את המים זה ייכנס, והפתיח ייכנס, אבל המצות לא ייכנסו, אוזני המן לא ייכנסו. אפשר לעשות פעילות כזאת מאוד נחמדה לילדים קטנים. וביקשה, לא יודעת מי, שאני אראה רגע את הלוח סצנה. אז לוח סצנה זה אותו דבר כמו שהיה לנו בדיוק, listen and learn, אני גוררת אותו לכאן, כל מה שאני עושה בעצם, אני יכולה לבחור סתם איזה דיזיין שאני רוצה, מכניסה בקונטנט איזה מילים שאני רוצה, נניח שהמילה שלי זה שלום, ואני יכולה להכניס עוד, אם אני רוצה להכניס עוד טקסט, אני לוחצת על insert text, ומשנה את משנה כל פעם כותבת משהו אחר, לא יודעת מה, חיות, סתם, אוקיי? כמה טקסטים שאני רוצה, באימג' אני מכניסה מה שאני רוצה, נחליאלי, סוריקטה, מפלצת יכול להיות, אוקיי? אני פשוט מפזרת על המסך אייטמים, או טקסט או תמונה. אני כמובן יכולה להעלות גם תמונות של ילדים. וזהו, באינטראקשן מה שאני עושה, אני מסמנת מה שאני רוצה, לוחצת פה ומקליטה מה שאני רוצה על הדבר הזה. חיות. או שזה יכול להיות איור של משהו ולספר עליו איזה סיפור. זה יכול להיות יכולה איור. להיות תמונה אחת גדולה ואני אסמן רק חלקים מסוימים ממנה. נכון. לא, זה לא, אני לא צריכתי לעשות את זה פיין, זכרות שאני למה? הנה, אני עושה פה רק את הראש. כן, אבל הוא מזהה את האובייקט. והיא מדברת, אם הבאת תמונה אחת וסימנת עליה מקום מסוים, הוא לא התייחס, הוא התייחס לתמונה בכלל. נכון, הכוונה אם לקחת תמונה, נגיד, תמונה כתמונה ולא כאובייקט. קחי תמונה של של המפה, אוקיי? שלקחנו, ו לסמן רק שמה שהוא יגיד ים המלח. אז תוסיפי אובייקט על המפה, כאילו אם, רק אם יש לך אובייקטים על המפה, את יכולה להוסיף אובייקט. כן. רגע, רגע, זה מעניין מה שאת אומרת, שנייה, בקונטנט, אוקיי. אני לא הצלחתי לעשות בתמונה. אני, בואו נסמן רגע את ישראל פה. אוקיי, וי, ישראל, אוקיי? סימנתי פה את הרקע, לא תמונה שהבאתי, נכון?
אוקיי, בואו נראה. בואו נראה. הוא לא יראה לך... כן, אבל... אבל הילד לא... זה אלה אם את אומרת לו בהוראה, חץ על ישראל, אז זה בסדר. לא, את יכולה להגיד לו מצא את כל המקומות, לא מצא, אם את רוצה מצא, אז תשתמשי ב-answer this. מה המטרה שלך פה בהוראה? לא, למצוא את ישראל. אז למה להשתמש בפעילות כזאת? תשתמשי ב-answer this, אותו דבר. נכון, בדיוק. אז מה המטרה, אני אגיד לכם מה המטרה הפדגוגית של שימוש בלוח סצנה, זה שדווקא אין בו נכון, לא נכון, וילד אחד יכול ללחוץ 100 פעמים, טוב, זו תמונה קצת לא רלוונטית, כי היא מאוד קשה, אבל נניח שזאת הייתה מפה של ישראל, אז הוא ילחץ על העיגול של ההר חרמון, וישמע 10 פעמים הר חרמון, ולמטה אילת, והוא ילחץ כמה פעמים שהוא רוצה, והוא לא יהיה תואב, והוא יוכל להתאמן, וממש ככה, זה כמו הקנייה בעצם, זה הקנייה שכל ילד באופן שיתאים לו, לוחץ כמה פעמים שהוא רוצה. אחר כך, זה דבר ראשון תעשו, ודבר שני, תעשו לו את זה כמה שנקרא... מפה אילמת, כי את מדברת על מפה אילמת, ושימצא את החרמון לבד. איזה יופי. ענת, יהיה בהמשך מה שהיה פאזל? יהיה לנו בהמשך, אני רשמתי לכם את הדברים הבאים שיהיו לנו, כאן רשמתי לעצמי, מה יהיה בקרוב. אז קודם כל, תלמידים יוצרים שיתוף קורסים, לא הראיתי לכם בכלל איך בונים קורס, אבל זה כל כך קל, אם תלחצו במקום Create Jig, Create Course, הוא יראה לכם ג'יגס, ואתם פשוט גוררים את הג'יגס שמאלה, זה ממש קל. יהיה ציונים, יהיה סקור, שהילד יראה כאילו בעצם מה אחוז הצלחה, הטמעת תוצרים חיצוניים, זה אמרתי לכם, האמבדד, יהיה אי-ספיי, מחוללים מהירים נוספים, אני לא יודעת אם פאזל יהיה ראשון, בהמשך בטוח יהיה. יהיה תפריט ויהיה אודיני שעוד אין לנו. מה זה אודיני? וזהו בעצם. ממש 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 אושר, חבל על הזמן. כן. פשוט... אני אשלח את ההקלטה. תשלח, אני יכולה להעלות אותו לאתר של האגף לחינוך מיוחד? לגמרי, כן. אז כולכם תוכלו להגיע אליו בקלות, הוא יהיה באגף. פני, אני בדקתי, כשמטמיעים לאתר, הסרטון לא עובד, הוא כותב שהדומיין הזה לא תומך בפלטפורמה. אוקיי, תשלחי את זה לענת, אני אשלח לך... תשלחי לי את הקישור של ג'יג מוטמע, שהסרטון לא עובד שם, בסדר? אין בעיה, כי בדקתי את זה ועכשיו, וזה לא, זה מופיע דומיין, לא מתמך בפלטפורמה. תודה בנות, תודה ענת, תודה פאגי, תודה. תודה רבה, להתראות. תודה, ביי. תודה, היה מעולה, תודה.